ירושלים, שעוסק מזה שנים לא מעטות בענייני מזרח ירושלים. הצוות הזה התחיל ב-1994 או אפילו 93, ועסק בעניינים של הסדר בירושלים וכל מיני דברים מן הסוג הזה. אבל הייתי אומר כבר כעשר שנים הוא עוסק למעשה במזרח ירושלים, בניהול המציאות המורכבת כל כך של מזרח ירושלים. אנחנו מתכנסים מדי חודש, בכל פעם דנים בנושא אחר שקשור בעניינים שקשורים במזרח ירושלים. בשנים האחרונות תומכת בנו קרן נאומן, שבדרך כלל גם מנעימה את הפגישה בכיבוד וכל מיני דברים נחמדים אחרים, אז תדמיינו שכל זה גם קיים עכשיו. ולמעשה אנחנו ממשיכים את במידה מסוימת את המפגש הקודם, שעסק גם הוא בענייני חינוך ובתוכניות למצטיינים במזרח ירושלים, עסקנו בתוכנית אל בשייר, ובתרומה של התוכנית הזאת, בעיקר הסטודנטים למצב החירום, הרתימה שלהם לצורך הסיוע בהגשת הטפסים לביטוח לאומי ולשירות התעסוקה, ושמענו לא מעט על מערכת החינוך באופן כללי במזרח ירושלים, מהזווית בעיקר של אנשי מנחי, והפעם אנחנו בעיקר נשמע את אנשי משרד החינוך, אבל גם ציון רגב, מנהל תוכנית החומש מטעם מנחי, גם הוא ידבר, ובעצם ברור שיש כאן פעולה שהיא פעולה שחייבת להיות מתואמת, ואחד קשור בדבר, הכל קשור זה בזה. במרכז הדיון שלנו היום יעמדו בעצם שתי סוגיות. סוגיה אחת, זה הסוגיה של מה שנקרא המודל השכונתי בעבודה במערכת החינוך במזרח ירושלים. כל זאת על בסיס התפיסה שבעצם צריך לפרק את מזרח ירושלים לשכונות שכונות, כל שכונה, כל אזור והמיוחדות שלו. זה בא, אני חושב, ביטוי גם בתגובה לסיפור של הקורונה, אפשר לראות התארגנויות של גופים שכונתיים, וגם גופים כלל מזרח ירושלמים, באמת אפשר לראות חברה אזרחית, שאולי מפתיעה חלק מן האנשים מבחינת הפעילות, שאפשר לראות ממש בימים האחרונים, אבל יש בה גם כן ממד שהוא ממד שכונתי מובהק, ואנחנו נשמע על ניסיון להפעיל בעצם את תוכנית החומש דרך הסיפור הזה של השכונות, ונשלב לתוך הסיפור הזה גם את השאלה של הפעילות של מערכת החינוך בימי הקורונה, ודרך זה נציץ בכלל לכל מה שקורה במזרח העיר בתקופה הזאת של הקורונה. שמענו זה עתה בשמחה מהצדדים שנפתחה היום התחנה של היבדק וסע בג'בל מוקבר, ואפשר גם להיבדק בקופות החולים, ומן הסתם זה יביא לכך שלאט לאט הנקודות של החולים במפה של מזרח ירושלים, שמפרסם משרד הבריאות, נראה יותר ונדע יותר גם על כל הנושא של המצב של הקורונה במזרח העיר, שזה גם כנושא מעניין. אז אלה בעצם שני הנושאים המרכזיים שלנו, המודל השכונתי והחינוך והקורונה והקורונה בכלל, ותודה שהגעתם, ואני בעצם מעביר את המיקרופון לדוקטור דוד קורן, שהוא המנהל מטעם משרד החינוך, ובעצם עובד יחד עם המחוז ו... ואמנון נתקע, אז דוד, אתה יכול להמשיך להציג את עצמך ולהמשיך בדברים? אוקיי, בסדר. אז שלום לכולם. קודם כל, נאחל לכולם הרבה בריאות, לכם ולמשפחותיכם. ונאחל גם, לפני שנשכח, שיהיה חגים שמחים לכולם,
חג פסח כשר ושמח ליהודים, פסחא, שבת האור לנוצרים, ורמדאן שמח כשר למוסלמים באשר הם, ובפרט במזרח ירושלים. אז נמצאים איתי כאן ביחד גם ציון, שהוא מנהל תוכנית החומש מטעם העירייה, וגם הצוות שעובד איתי ביחד, נוי, הדס ועוברי, ונודה להם על כל הפעילות, גם בשוטף וגם בחירום. אז ככה, בואו נתחיל מכמה מילים לגבי מזרח ירושלים באתגר הקורונה, באתגר נגיף הקורונה, ואני רוצה שנייה להתחיל ממשהו קצת יותר רחב ממזרח ירושלים עצמה. אני חושב שאחד הדברים שנגיף הקורונה מחדד, ואתם יכולים לראות את זה במפה שנמצאת מצד ימין בשקף הפותח, הוא שבעצם מזרח ירושלים היא חלק אינטגרלי מתוך העיר ירושלים ומתוך גבולותיה של ישראל, אבל בפועל חלק גדול מהווי החיים הכלכלי, המסחרי, התעסוקתי, החברתי והמשפחתי של תושבי מזרח ירושלים מצוי בשטחי הרשות הפלסטינית. ולכן בעצם אחד הדברים מרתקים הוא שכשהקורונה התחילה, ראינו שאנשים הראשונים עכשיו בכל ירושלים שחצו לבידוד בעצם היו תושבים מזרח ירושלמים ששהו בבית לחם, בית סחור ובית ג'אלה, ובגלל הנחיות של משרד הבריאות נכנסו לבידוד. ושתיים, אני חושב שכל הסיפור של השכונות שמחוץ לגדר, שבעצם שמה אין שום חיץ פיזי בין חלק ירושלים, דוגמה של כופר עקב והחלק הפלסטיני, ממחישה את זה שבעצם מזרח ירושלים היא אומנם חלק מישראל וחלק מירושלים וכו', אבל בשביל להבין באמת מה קורה מזרח ירושלים, בעיניי גם בשגרה וגם בחירום, אי אפשר להסתכל על מזרח ירושלים כיחידה מנותקת, ולכן צריך להסתכל עליה כחלק ממכלול רחב יותר, של חיבור שנקרא כל האזור הרחב של עוטף ירושלים, אבו דיס, ארם והשכונות האלה, כי ההווי היומיומי של תושבי מזרח ירושלים מאוד קשור לשכונות האלה, ובאחד הנגזרות של מה שאני אומר, היא הדבר הבא, זאת אומרת, זה גם ביחס למערכת החינוך וגם ביחס לכלל המערכות. כשבעזרת השם, אינשאללה, נעבור בריאים בעזרת השם את הקורונה, ויהיה תהליך הדרגתי של חזרה לשגרה, אז אחד הדברים שנצטרך לחשוב עליהם בחזרה לשגרה בירושלים בכלל, בזרח ירושלים בפרט, הוא שהיא תצטרך להיות בהלימה למה שקורה בשטחי הרשות הפלסטינית. כלומר, אם מזרח ירושלים תהיה נקייה מקורונה, וירושלים תהיה נקייה מקורונה ברשות הפלסטינית לא, אז מהר מאוד אנשים שיחזרו לשגרת חיים ברשות הפלסטינית יוכלו להחזיר את הנגיף חזרה לתוך ירושלים וייס ורסה, ולכן אני חושב שברמה האסטרטגית, אחד התובנה הראשונה שלי מאוד התחדדה מנושא הקורונה, זה הזיקה האדוקה בין מה שקורה במזרח ירושלים, מה שקורה בשטחי הרשות הפלסטינית, וזה נכון לא רק על השכונות שמחוץ לגדר, זה נכון גם על שכונות כמו צור באהר, אום טובא, אום מיסון, בית צפאפא ושערפאת, שחלק גדול מהווי החיים שלהם קשור למה שקורה בבית לחם, בית סחור ובית ג'אלה. זה דבר אחד, ויש לו גם השלכה אופרטיבית שחידדתי אותה בפני כל הגורמים שעוסקים בקורונה, שכל החזרה לשגרה מזרח ירושלים צריכה להיעשות בזיקה למה שקורה בשטחי הרשות הפלסטינית. אז זה אחד. דעת, אפשר להמשיך, לשקף הבא. אז בעצם מה האתגרים שאיתם אנחנו מתמודדים בכל המרכיב של מזרח ירושלים למול אתגר הקורונה, כמו שאני רואה את זה בראייה יותר רחבה. דבר ראשון, יש לנו, זה היה בהתחלה, כל הסיפור של הקושי באינטור אנשים בבידוד או חולים, החשש מאוד גדול בתוך בתי הספר שאנשים או נהגי הסעות או מורים או תלמידים שהיו בבית לחם ובית ג'אלה ובית סחור לא דיווחו על היותם שם, ולכן הביאו איתם את הנגיף לתוך מזרח ירושלים. זה להבנתי אחת הסיבות לזה שמערכת הלימודים מזרח ירושלים בעצם השביתה את עצמה שבוע לפני המערכת הכוללת, ועדיין צריך לבוא ולהגיד שמה שאני מבין מהרשתות החברתיות, משיח עם הרבה מאוד אנשים ממזרח ירושלים, יש עדיין איזשהו חשש מלדבר שאני חולה בקורונה, איזשהו חשש מלהיכנס לבידוד, איזשהו בושה מהדבר הזה. אני חושב שאחד הדברים שהכי הכי חשוב לעשות, זה להפוך את הקונצפט, לבוא ולהגיד שמישהו חולה חס ושלום, שהוא בבידוד, והוא מתנהג לפי הנוהל, הוא הגיבור החדש, הוא בעצם מציל את משפחתו, אם הוא לא רוצה להדביק את סביבתו, ולכן יש פה אתגר תודעתי, לא פשוט, צריך להתמודד איתו עכשיו, כי ככל הנראה
אנחנו לא באמת יודעים עד הסוף כרשויות ישראליות כמה חולי קורונה וכמה אנשים בבידוד יש באמת במזרח ירושלים. יש פה אתגר שהוא מתמשך ביחס לממסד הישראלי, פורום המכובד הזה, שזה אולי גם המקום להוקיר תודה והערכה למכון ירושלים על כל העיסוק המאוד אינטנסיבי וחשוב במזרח ירושלים. אז הפורום הזה ופורומים אחרים עסקו הרבה מאוד בסוגיות האתגר ביחס בין הממסד הישראלי לבין הרשויות, לבין התושבים מזרח ירושלים. ראינו את זה, הדס גם תרחיב לגבי זה, הרבה מאוד דיסאינפורמציה ברשתות החברתיות ביחס איך הממסד הישראלי מתמודד מול האתגר במזרח ירושלים. טיעונים לפעמים ישראל מחטט רק בתי ספר למסלול ישראלי, או מחטט רק בתי ספר במערב ירושלים. כל האתגר של החברה האזרחית ומשבר המנהיגות הקהילתית בכפרים, אני מוכרח להגיד שאני חושב שאחת הבשורות הכי גדולות שעולות מתוך המשבר הזה, הוא דווקא הנוער שלוקח מנהיגות. ציון מן הסתם מרחיב בהמשך על פרויקטים של תנועת הנוער של עיריית ירושלים, והמדד שעושים שם עבודה אדירה, ואני חושב שאלה באמת יהיו המנהיגים בעתיד. צריך להגיד, גם יש הרבה מאוד ארגוני חברה האזרחית שחווים, ואני אגע בעוד שתי נקודות שמתמצות בכל הדברים שתובעים על המסך. הראשונה זה שיש לנו אתגר מאוד קשה סוציו-אקונומי והשלכותיו על המצב בתוך המשפחות במזרח ירושלים. סביר להניח שככל שנקוף הזמן ובעיקר לקראת כל הקניות לקראת הרמדאן, אנחנו נראה את המצוקה הכלכלית הזאת הולכת ועולה, וזה ייצר אתגר ומתח בתוך הבתים. הרבה מאוד אתגרים שגם העירייה וגם המחוז וגם הרשויות הישראליות בכלל נסות לסייע בהם, הן בחלוקת מזון, אבל גם בכלים חינוכיים, פדגוגיים להורים, לאיך להתמודד עם המצב הזה, איך לנהל את הדברים בצורה בריאה ככל האפשר ולא בחרדה. ואתגר שני שאומרי יגע בו יותר, זה האתגר של הנגישות לתוכן המתוקשב, שכונות כמו עיר העתיקה שיש להם מוגבלות ביכולת להיות נגישים לאינטרנט, פלוס הנושא של מחסור במחשבים, שבו יש פה מאוד יפה שהעירייה מובילה בהובלה של ציון, וזה המקום גם להוקיר תודה על הפעולה החשובה מאוד הזאת של חלוקת מחשבים ניידים אל המשפחות. וצריך לבוא ולהגיד שלמרות האתגר הזה, בחוויה האישית שלנו ובמעקב שלנו מול מפקחים, מול מנהלים ומול מורים, וגם בתוכניות החומש, גם מחוץ לתוכניות החומש, רואים שיש הרבה מאוד פעילות של למידה מרחוק, הרבה מאוד אינטראקציה בין מורים לבין תלמידים, בין יועצים לבין הורים, בין מחנכים לבין הורים, בכל מיני פלטפורמות של טלפון, וואטסאפ, זום, לייפסייז ופלטפורמות אחרות. מבחינה הזאת אני מוכרח להגיד שאני עוקב אחרי הנתונים ברמה מאוד מאוד דקדקנית, ואותי זה יחסית מפתיע לטובה, כי בצד הקשיים אני רואה גם, ובצד התגובות של ביקורת על זה שזה מאמיס, אבל זה מעצר איזושהי שגרה לי. זה דרך אגב, צוות שלי בעיקר עוסק בסיפור של איך מייצרים פה המשכיות לימודית בכל המרכיב של למידה מרחוק, שאין ספק שאני מניח שבעזרת השם אחרי שנעבור אתגר הקורונה, כל מערכת החינוך תשתנה, ותעבוד הרבה יותר בלמידה מרחוק, כי זה חלק מהקדמה של המאה ה-21. שקף הבא. מה ההזדמנויות שיוצר את אתגר הקורונה? אני חושב שיש פה שלוש הזדמנויות. א', כל המרכיב של העצמת מנהיגות קהילתית בקשר סביב סיוע במצוקה. שתיים, כל הנושא של פיתוח למידה מרחוק ויכולות תקשוב. ושלוש, במידה מסוימת, דווקא הנגישות היותר גבוהה של אנשים להתחבר בצורה לא מחייבת לכל מיני טכנולוגיות אלקטרוניות יכולה וגם אתם תפסו לייצר הזדמנויות בכל המרכיבים של ניהול תוכנית החומש, והדס תרחיב בהקשר הזה של פייסבוק ורשתות חברתיות. זהו, שקף הבא. אוקיי, הדס בבקשה. אוקיי, אז באמת כמו שדוד אמר, הייתה עליית מדרגה מאוד מאוד רצינית בחשיפה של העמוד פייסבוק שלנו. אז מי שלא מכיר, זה עמוד
די קטן שפתחנו לתוכנית החומש לפני שנה בערך. בניסיון ככה להגדיל את החשיפה של מה אנחנו עושים בחומש, ובפועל זה נהיה החלון של כל מחוז ירושלים ומנחי בשפה הערבית למזרח ירושלים. ולאט לאט גדלו ככה כמות העוקבים גדלה, ומי שרואה את המצגת אז יש... הדס, סליחה, יש בעיה במצגת, לא רואים אותה. יצאת ונכנסת, תעשי את זה שוב, ונקווה, הנה, קצת יותר טוב, עוד פעם. אחד. יש כתמים ירוקים על המסך, וזה מקשה, הנה, עכשיו אנחנו רואים, תמשיך, סליחה. אוקיי, אז מי שכן יכול לראות את המצגת, בתחתית המסך יש את, באמת את הגרף, אפשר לראות מתחילת ינואר, פחות או יותר, כמות עוקבים חדשים פר יום נשארה די סטטית, היה יום פה, יום שם שזה קצת קפץ, ואז ב-4 במרץ יש כאילו מתחילות עליות מטורפות, השיא הוא ב-7 במרץ, הפיק הזה שרואים גבוה, ומאז אנחנו נמצאים בעלייה מתמדת. מתחילת ינואר עד תחילת מרץ הייתה עלייה של קצת פחות מ-1,000 עוקבים, ומתחילת מרץ ועד סוף מרץ, עלייה של כמעט 2,000 עוקבים, פי 2 עוקבים בחצי מהזמן. אז מה סוג הפעילות שיש בפייסבוק? אז בעיקר אנחנו ניסינו לעשות איזושהי פלטפורמה של הפצת מידע, לא רק בהקשר של חינוך, אלא כמה שיכולנו להפיץ את ההנחיות של משרד הבריאות, ומה צריך לעשות ומה אסור לעשות, והרבה מאוד סרטונים של הישארו בבית. הרבה מאוד תלמידים, האמת, שיתפו אותנו בסרטונים, וזה גם מאוד מאוד מצליח, ואני גם מקבלת תגובות ממנהלים ומורים והורים שמאוד מאוד מתרגשים לראות את הילדים שלהם, שאנחנו משתפים את הסרטונים שלהם, של הישארו בבית ותקשיבו להוראות, ומה שדוד אמר מקודם, שאיזשהו ניסיון לעשות שינוי תודעתי של... זה בסדר להקשיב להוראות של משרד הבריאות הישראלי. בשמונה במרץ הייתה הכרזה של הרשות הפלסטינית על הפסקת לימודים, ומאז התחילו להפעיל עלינו הרבה מאוד לחצים, גם מוועדי הורים, וגם בפועל האחוז נוכחות בבתי ספר היה מאוד מאוד נמוך, בימים הראשונים 4%, 5% נוכחות בכל מזרח ירושלים. ואז ברגע שמשרד החינוך הישראלי גם הודיע על השבתה, התחילו בעצם עם הלמידה מרחוק, ואז אנחנו נכנסנו לתמונה גם בהקשר הזה. הרבה מאוד, בהתחלה היה הרבה מאוד בלבול, וניסינו ככה לשתף את ההנחיות, ואיך עושים ומה עושים, ולאן מגיעים, ומה הכישורים הרלוונטיים, ומה השעות, מערכות שעות של שידורים. ובהתחלה גם גיליתי שכל הממשק של משרד החינוך הוא בכלל בעברית, זאת אומרת, גם הלינקים לשיעורים בערבית הם בעברית, זאת אומרת, אז אם מישהו לא יודע לקרוא עברית, אז הדרך של, אין לו כל כך דרך להגיע לראות שיעורים בערבית, אז עשינו גם את ההתאמה הזאת, וממש עם צילומי מסך של איפה ללחוץ כדי להגיע לאן ומתי, עם הכל, עם קפשנים כאלה בערבית של מה לעשות, והתגובות היו מאוד מאוד, חלקן היו, חצי מהן היו מאוד מאוד טובות, ותודה ושאלות של הכוונה, וחצי מהן אמרו, תעזבו אתכם מהלמידה מרחוק, אנשים בלחץ, זה לא עובד, אין לאף אחד גישה לאינטרנט, ותפסיקו עם זה. אז התגובות פחות או יותר התחלקו לשתיים. עוד דברים שמאוד מאוד עזרו ומאוד הצליחו בפייסבוק, היו השיתופים ביחד עם מדיחה, שהיא אחראית על היועצים, ולאחרונה גם עם השפח, בשיתוף עם מנחי של העירייה, הנחיות להורים, איך מדברים עם ילדים על המצב, יש מתח מאוד גדול בבית, מה להגיד, איך להגיד, איך בכלל לספר על המחלה, אם לקרוא לזה מחלה וכולי, והיה לזה ביקוש מאוד מאוד גבוה. וגם העידוד הזה של לשתף, תשתפו אותנו מה טוב, מה עובד, מה לא עובד, מה קשה, מה לא קשה, תשלחו לנו סרטונים, אני חושבת שזה היה מאוד מועיל. ובפועל, מכיוון שנסגרה קבלת הקהל הפנים מול פנים, הפייסבוק הפך להיות איזושהי קבלת קהל אלטרנטיבית, ובאמת כמות הפניות עלתה פלאים. בימים הראשונים הרבה מאוד מורים שאמרו, כן משלמים לי, לא משלמים לי, מוציאים אותי לחל"ת, חוקי, לא חוקי.
אני אקבל משכורת, או לא, היה איזו חרדה נורא גדולה ומובנת, כמו אצלנו גם אצלהם. ואחר כך זה היה פניות לגבי הלמידה מרחוק, ובימים האחרונים לגבי בגרויות יותר, כי באמת אתמול יצאו הנחיות חדשות. כל הזמן משרד החינוך הישראלי מעדכן את ההנחיות, ומה קורה עם הבגרויות, וכן יהיו בגרויות ולא יהיו בגרויות. אז מי שלא שמע, ההנחיה החדשה מאתמול היא שיש רק, עושים 5 בגרויות, 3 בשפת אם ערבית, שפת אם אנגלית ומתמטיקה, ואז בחירה של מקצוע אחד בתחום ההומני ומקצוע אחד בתחום הריאלי. אז גם לגבי זה פרסמנו גם מהן מההנחיות, וגם אנחנו הזמנו אותם לשלוח לנו שאלות, ואנחנו עושים, אנחנו עוד לא סגור אם נעשה את זה לייב צ'אט, או שנעלה סרטון עם כל המידע, עם התשובות לכל השאלות. אבל בסוף כשאנשים רוצים לדעת ויש להם שאלות, הם פונים אלינו דרך הפייסבוק, וזה מאוד מעודד. בסוף זה גם כלי להבין מה קורה בשטח, איך מקבלים את כל העניין הזה של הלמידה מרחוק, איך מקבלים את כל הסוגיה של הקורונה. אני, תחילת שבוע שעבר, הפצנו גם סקירה של על מה מדברים ברשתות, ואיך מקבלים את הלמידה מרחוק. האמת שהדבר שהכי הכי היה בולט ברשתות חברתיות בהקשר הזה, היה שמועות על זה שהולכים לסגור, בהתחלה דיברו על כל מזרח ירושלים, אחר כך דיברו על מחסום שואפת, או גם קלנדיה, ואנשים היו בהיסטריה, והיו דיבורים על זה שאנשים מתחילים לעבור פנימה לתוך מזרח ירושלים שבתוך הגדר, וגם נבלו מזה גם מבחינת הדבקה וגם מבחינת צפיפות, והיה איזו היסטריה לגבי עוד שנייה סוגרים אותנו הרמטית ומחברים אותנו לרשות הפלסטינית for good, מה שנקרא. הרבה מאוד מידע פייק ניוז, מה שנקרא, כמו שדוד התחיל לדבר עליו בהתחלה, בימים הראשונים שעוד פעלו בתי ספר, אז דיברו על מחטאים את בתי הספר היהודים ואת הערבים לא, מחטאים את בתי הספר בתוכנית ישראלית ואת התוכנית הפלסטינית לא, ובכלל הרבה מאוד, אתם בטח מכירים את זה גם מאצלנו, הודעות וואטסאפ כאלה המוניות שתפיצו, ישראל מתכוונת להודיע על כך וכך וכך, והכיבוש מפיץ בכוונה קורונה, אפילו ראיתי הודעה אחת הזויה כזאת של ישראל אשמה בקורונה, אבל זה כמובן, רוב כל התגובות כאילו אמרו לו, טוב, אפתה, כאילו מה, מספיק עם הקונספירציות, זה לא, זה בכל העולם וכולי. זהו בגדול, אם יש שאלות, אני אשמח לענות בסוף. הדס, רק אולי כדאי שתגידי מה השם של הפייסבוק. נכון, זה עמוד שנקרא התרביה ותעלים פישר קיל קוץ, חינוך במזרח ירושלים בגדול. אני אשלח גם את הלינק לכולם, נשמח אם תעקבו. גם כדאי לשלוח את המצגת. כן, אני אעביר את זה דרך אפרת, והמכון יעלו את זה לאתר שלהם. מצוינק. תודה, יופי. וגם אפרת, אני אשמח את הסקירה ששלחנו, אתם גם מוזמנים להפיץ. כל מה שתעבירו לנו נפיץ בשמחה דרך האתר, בסיכום המפגש, וכל מי שנרשם יקבל קישור. אז אני חוזרת למצגת, ועכשיו עומרי קצת ידבר על כל הלמידה מרחוק בתקופה האחרונה. זהו. אני אוקיי? כן. מצוין. אז אני עומרי, פרשטיין, אני מהצוות של דוד. במחוז. אני אחראי על ניהול ידע ברמת העיקרון, אבל נכנסנו קצת לנושא הלמידה מרחוק בתקופה האחרונה, ואני אתן קצת מספרים וקצת תהליכים שאנחנו מתעסקים איתם בתקופה האחרונה. לפני שמסתכלים על הגרף, אני אדבר על הדברים שעשינו קודם כל. ניסינו להבין כמה גדולים הפערים במזרח ירושלים מבחינת תקשוב ומבחינת כלים שהתלמידים צריכים, חייבים אותם בשביל לשמור על איזושהי רציפות לימודית. אז כמובן מחשבים וטאבלטים וקווי אינטרנט וגם סמארטפונים. בדקנו אם עשינו סקר או מדגם יותר נכון
עם המנהלים והמורים, ושאלנו אותם על כל תלמיד, בדקנו בערך רבע מבתי הספר במדגם, וכמובן שהפערים היו מאוד גדולים. הגענו בערך לאלפי מחשבים שחסרים לתלמידים שלנו, ככה אולי גם ציון ידבר בשלב הבא על איך מנחים מנסים לגשר על הפערים האלה, אבל מעבר לזה, היה ברור לנו שכדי לשמור על איזושהי רציפות, ובעיקר בתקופה הזאת, יש עוד דברים בסיסיים יותר ממחשבים שאנחנו צריכים לדאוג להם, כמו למשל משפחות שחסר להם מזון, ותלמידים שהיו בדרך כלל או באופן קבוע בטיפול, או היו מקבלים מענה רגשי במסגרות החינוך, ועכשיו הפסיקו לקבל אותו. אז אני אתן קצת מספרים יבשים, ואחרי זה ניכנס אולי להזדמנויות, או מה אנחנו מתכוונים לעשות הלאה. אז לגבי המענים, בסך הכל יש לנו 1,500, או בערך 1,500 תלמידים, שהיו מקבלים טיפול רגשי בבית הספר בעזרת צוות טיפולי, פסיכולוגים, יועצים או עובדים סוציאליים, שממשיכים להיות בקשר בגלל שהצורך הוא באמת, באמת קריטי, וגם העובדים הסוציאליים והיועצים והפסיכולוגים ממשיכים להיות מועסקים, סך הכל בערך 150 אנשי טיפול שממשיכים להיות מועסקים בתקופה הזאת, שזה מאוד יוצא דופן, בעיקר בגלל הדילול במקומות עבודה בזמן האחרון. מעל 1,000 משפחות שמקבלות סיוע במזון, ומחשבים או טאבלטים זה אתגר גדול מאוד שאנחנו מנסים לענות עליו. מה שאתם רואים פה בגרף, אולי נדבר עליו, זה סקר של כמה תלמידים נמצאים בקשר עם המורה שלהם. אנחנו עוד לא מדברים פה על למידה מרחוק, או על למידה יומיומית, או על רציפות לימודית, אלא כמה תלמידים נמצאים בקשר. אנחנו רואים, שאתם רואים פה את היסודי ואת העל-יסודי, זה לפי דיווחי מורים, אנחנו רואים שיש אחוז גבוה מאוד של איזשהו קשר שנשמר, בין אם זה בהודעה או בין אם זה ממש בלמידה, בין המורה לתלמיד. צריך להגיד משהו על הסקר הזה, למרות שהנתונים פה הם כאילו, הם יחסית מודדים, הסקר הזה נעשה בתקופה, דס דיברה על הפייק ניוז שמופץ, הסקר הזה נעשה בתקופה שהייתה שמועה שמורים שלא ימשיכו ללמד מהבית, התפקיד שלהם בסכנה. ולכן יש כאן אולי איזושהי נטייה מובנית לדווח יותר, כמה שיותר על קשר שנוצר. עדיין, מה שאפשר לראות פה זה שיש פה, יש רצון בעיניי, יש רצון ויש פוטנציאל להמשיך איזושהי רציפות בעיקר לתלמידים שיש להם איך לעשות את זה, אינטרנט בבית. אז תעבירו לשקף הבא. מה שאפשר לראות כאן זה את האפליקציות או את הכלים, את הפלטפורמות שבהם משתמשים דיווחו המורים והמנהלים שהם בשימוש כדי לשמור על רציפות לימודית עם התלמידים. אלו זה בחינוך היסודי. אפשר לראות שהוואטסאפ והזום בשימוש מרבי, עד אז תביא רגע לחינוך העל-יסודי. אין לנו את החינוך העל-יסודי, אני מבין, אוקיי? גם כאן, הוואטסאפ הוא בשימוש הגדול ביותר. לדעתי, זה שמסמנים את הוואטסאפ ככלי לימודי החזק ביותר, זה אומר, זה יכול להצביע על שני דברים. הדבר הראשון הוא חסרים לנו הרבה מחשבים. זאת אומרת, זה מראה על הפער התקשוב שיש לנו במזרח ירושלים, באופן מאוד ברור. כי במקומות אחרים, אנחנו רואים שהשימוש בזום הוא הרבה יותר גבוה, כי באמת, כמו שאנחנו משתמשים בו, מאוד נוח, מאוד לתקשר פה בכיתה. והדבר הנוסף הוא שוואטסאפ הוא כלי שמאפשר למורה להיות, זה דרך קלה יחסית, כי המורה יכול, זה תקשורת שיכולה להיות חד-כיוונית. מורה יכול לשלוח שיעורי בית, לשלוח חומר, ואין כאן למידה אקטיבית, ולכן יכול להיות שזה כלי שהיה בשימוש בשביל לשמור על קשר, יותר מאשר לעשות איזושהי, מה שנקרא למידה מרחוק, שעל ידי משרד החינוך היא מוגדרת כאינטראקציה
דו-כיוונית בין, בין, בין מורה ותלמיד. אני אגיד שהערכה הריאלית שלנו, של, של המפקחים שלנו במזרח ירושלים, היא שבערך 50% מהתלמידים כן נמצאים ברציפות לימודית בשגרה, או זאת אומרת בשגרת החירום. ואני אגיד שאוכלוסייה במיקוד שלנו בתקופה הזאת, בתקופה הקרובה, היא תלמידי י"ב ותלמידי י"א שניגשים לבגרות ולתאוג'י. אל מול העובדה שהם בעצם זאת ההזדמנות שלהם לצאת עם התעודה מהבית ספר שלהם, ואנחנו מתמקדים קודם כל בהם מבחינת לגשר על פערי התקשוב שלהם, והפערים, המענה הרגשי שאנחנו נותנים, קודם כל לאוכלוסייה הזאת. אני אגיד עוד שתי נקודות שיש לי. אחת, הפעילויות של תוכנית החומש של החלטת ממשלה 3790, ממשיכות בחלקן. יש לנו אולפני עברית שבשגרה משתתפים בהם בערך 2,000 תלמידים, וגם יש לנו 20 אולפנים למורים. בערך חצי מהכמות הזאת ממשיכה להתקיים עם משהו כמו 50% נוכחות. זאת אומרת, אנחנו מדברים על אולפנים, על מורים של אולפנים שנשארו בקשר עם התלמידים שלהם, והם עושים להם שיעורים, או יותר נכון שיחות, כדי לשמר את העברית שהייתה להם במהלך השנה, וגם אולפני המורים שממשיכים ללמוד עברית, 10 אולפנים במקום 20 אולפנים. בחינוך הבלתי פורמלי, למרות שזה כאילו יותר מורכב, מצאנו כל מיני דרכים להפעיל חלק מהתוכניות שלנו. אז במקום 24,000 תלמידים שבשגרה משתתפים בתוכניות הבלתי פורמליות, בין כיתות ג' י"ב, שזה מספר עצום, משתתפים בערך 2,500 תלמידים, מדברים על פעילויות של נגינה, יש לנו כמה עשרות תלמידים, חוגים גם שאפשר לעשות מקוונים, יש לנו גם את תנועת הנוער ואת ארגון הנוער, שמפעילה, עושה פעילות, בטח ציון יגיד על זה, עושה פעילות מאוד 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 יפה של התנדבויות. והנקודה הנוספת, שזו דווקא נקודה מאוד מעניינת, ואולי משהו, איזושהי נקודה חיובית, היא הפיתוח המקצועי. במזרח ירושלים, המורים, שכמובן צריכים לעבור פיתוח מקצועי בשגרה, הפיתוח המקצועי שהפך להיות כולו מקוון, בעצם כל הקורסים של פיתוח מקצועי עוברים באופן מקוון, יש עלייה של 44% בפיתוח המקצועי יחסית לשנה שעברה. אפשר להגיד כי הפיתוח המקצועי זמין יותר המקוון, אפשר להגיד כי המורים יותר יושבים בבית, אבל גם קודם לכן הייתה אפשרות כזאת לעשות את הפיתוח המקצועי מהבית, וכאן נפתח איזשהו צוהר בעזרת מרכז הפסגה, שנתן למורים אפשרות, ואנחנו רואים פה עלייה מטורפת שבהכרח תגרום למורים להיות מקצועיים יותר. אז זה שני גרוש שלי על הלמידה מרחוק, מה שקורה בינתיים. אם יש דוד, אם יש מה להוסיף ברצון, ואם יש שאלות, אני אשמח לענות. אני אשמח שנוי רק יוסיף כמה מילים על העברית לפני שרשות הדיבור עוברת לציון. ואת כל השאלות אנחנו נשמור לסוף, אחרי שציון יסיים את דבריו ברשותכם. נוי נמצא? כן, אני פה. היי, שומעים אותי? כן. טוב, אז באמת כמה מילים על העברית. העברית היא, אני חושב שהיא מהווה דוגמה מאוד טובה להצלחה של למידה מרחוק. אנחנו מדברים בעצם על אולפני עברית שמתקיימים, זאת אומרת, מעבר ללימודי העברית הפורמליים של בתי הספר שמתקיימים בשגרה והיום ועכשיו, בתקופה הזאת, גם מתקיימים מרחוק, חלק מתוכנית החומש יש פעילויות אחר הצהריים או פעילויות אולפנים נוספות שכוללות אולפנים לתלמידים לעברית מדוברת, אולפנים לתלמידים לעברית אקדמית, הכשרות של אולפנים למורים, לעובדי הוראה בעברית, ואולפנים וטעימות בעברית לגנים. עדס, נראה לי שיש שקופיות על עברית במצגת, אם את יכולה להעביר למטה. כן,
לא, נוי, זה לא המצגת של הסטטוס. סורי. אוקיי. אז בעיקרון, נוכל להעביר לכם את השקפים על האולפנים. מה שבעצם החלטנו לעשות באולפני העברית לתלמידים, זה, וגם לעובדי הוראה, זה לשבור את הקבוצות. הקבוצות הן נעות בין קבוצות של 13 תלמידים עד 18, ועובדי הוראה קבוצות של 20 עד 22. החלטנו בעצם לשבור את הקבוצות לקבוצות קטנות, כדי לתת אפשרות, במיוחד בעברית המדוברת, לתת יותר אפשרות לדינמיקה קבוצתית ולשיחה אמיתית, שכמו שהיא מתרחשת באולפנים הרגילים, באולפנים שפעלו בשגרה. באולפני המדוברת בעצם יצרנו קבוצות של, תתי קבוצות של 3 תלמידים עם מורה אחד. אז במקום כיתה של 18 תלמידים שמקבלת 6 שעות, יצרנו 6 קבוצות של 3 תלמידים שמקבלים בין 20 ל-30 דקות פעמיים בשבוע, זאת אומרת יוצא של עד שעה פעילות עצמה, אבל הפעילות היא מאוד דינמית. פה למשל, אחת הסיבות שבחרנו את המספר 3, כי זה מאפשר שיחה בוואטסאפ. זאת אומרת, הוואטסאפ מאפשר שיחת לייב, סליחה רגע, הוואטסאפ מאפשר שיחת לייב עד 3 אנשים, וזה אפשר להשתמש באפליקציה של בוואטסאפ, שהיא אפליקציה מאוד נוחה לתלמידים, מאוד נגישה אליהם, הם לא צריכים שום מאמץ כדי לפעול עליה. והקבוצות הקטנות ממש יצרו את האפשרות הדינמית הזאת. באולפני האקדמיה, לעומת זאת, עשינו קבוצות קצת יותר גדולות, קבוצות של 6-7 תלמידים, ושמה זה באמת יותר קרוב ללמידה פורמלית של שליחת משימה, מענה ושיחה קצרה עליה. בינתיים כל התוכניות האלה באמת, אנחנו אומנם מפעילים פחות קבוצות עם מה שאנחנו מפעילים בשגרה, אבל הם עובדות בצורה מאוד יפה, וממש מובאות דוגמה לאיך למידה מרחוק יכולה להצליח בצורה טובה. וזהו נראה לי, אלן. תודה נוי, ציון. היי, שומעים אותי טוב? הלו, שומעים אותי? שומעים אותך מצוין. סבבה, אהלן, ותודה על ההזדמנות. שבוע שני כבר במפגשים האלה, כל הכבוד, ומרשים לראות את הנוכחות. אני אדבר רגע על החלק שלנו בסיפור של הקורונה, קצת עדכנתי בשבוע שעבר. קודם כל רק, סליחה, ציון, לטובת מי שלא היה שבוע שעבר, את רוצה להציג את עצמך רגע? בטח, בטח. אחלה. אז אני ציון רגב, מנהל תוכנית החומש במזרח ירושלים בחינוך, מאיתה מנחי, בעצם המקביל של דוד. הזדמנות טובה להגיד תודה על השיתוף פעולה שהוא מיוחד בין הצוות שלי לצוות של דוד, אולי בשונה ממקומות אחרים. אז מעבר לדברים הטכניים, אני חושב שהסיפור של הקורונה באמת חידד כמה אתגרים מאוד מאוד גדולים סביב העבודה במזרח ירושלים. אם ניקח לדוגמה את סיפור המזון, אז אנחנו בשבועות האחרונים חילקנו 3,000 סלי מזון, בערך 1,000 משפחות של תלמידים ממזרח ירושלים, זה בערך שליש ממה שחילקנו בכל ירושלים, רווחה, קידום נוער וכו', ובאמת המצוקות קשות, קשות, קשות. אבל זה העלה כמה דברים שאני יכול ללמוד רגע מהסיפור של המזון. אחד, שוב, לא מחדש לנו, אבל מדגיש עד כמה המצב הסוציו-אקונומי הוא קשה, והפניות אלינו הן באמת, מה שאנחנו יכלנו לסייע זה חלק רק מהמהלך. מה שעוד אפשר ללמוד מהסיפור הזה של המזון, קודם כל, זה ההתגייסות, דיברו על זה כמה פעמים קודם, מי שעוזר לנו בעצם מבצע בפועל את החלוקה, זה תנועת הנוער, הצוות של תנועת הנוער שהוקמה בעקבות תוכנית החומש,
בניהולו של אוסמה גנאים, מנהל חברה, ובאמת הם התגלו כקבוצה מדהימה, יעילה, מעין כמוה, יסודית ורצינית, ועוד פעם, זה פתאום בתוך כל, בתוך כל הקושי הזה, לראות התגייסות של חבר'ה צעירים בצורה מדהימה, זה מדהים. מה שעוד אפשר ללמוד מהסיפור הזה של, של הסלי מזון, הרבה מאוד זה חידד, לא רק המזון, תכף אני אדבר גם על הטיפול הרגשי, המון דברים בעירייה פתאום חודדו איך עובדים, לדוגמה רווחה ומנחי. זה נכון לגבי סלי מזון, זה נכון יתר סט על, כשמדברים על טיפולים רגשיים, ומדברים על משפחות במצוקה, ואני חייב להגיד שזה לנו מבחן לא קטן לראות איך המערכות שלנו בפנים עובדות. סביב מזרח ירושלים, זה הרבה הרבה יותר מורכב מאשר מערב ירושלים. גם לשכחות הרווחה וגם כל היכולת שלנו שם לנהל את הדברים. ואני אומר, זה חידד בצורה יוצאת דופן, ובעיניי כאילו תרם לשיתופי פעולה בין המערכות השונות. אני אגיד עוד משהו לגבי סלי המזון, האמת שמה שמטריד אותי זה מה קורה רגע לפני, אחרי פסח, כי בעצם היום אנחנו מסיימים לחלק את כל מה שהיה ברשותנו, ובעצם לפחות לגבי האוכלוסייה במערב העיר אנחנו מסיימים את החלוקה. סיפור מה עושים עם נושא הרמדאן, ואני חייב להגיד שוב עוד משהו שבאמת כיף לגלות, ביומיים האחרונים פורום הפילנטרופיה שעובד ככה לצד תוכנית החומש בשנה וחצי האחרונות, התגייסו וגיוס של קרוב ל-200 אלף שקל ביומיים האחרונים לטובת סלי מזון שיחולקו לקראת הרמדאן, ובאמת בצורה מדהימה ובזמן קצר. לכן אנחנו כבר היום, אני כבר לשמחתי יודע להגיד שלכבוד הרמדאן גם שם נוכל לתת סיוע לאותן 1,000 משפחות ואולי גם קצת יותר. אבל כל מיני דברים שעבדו לצד החומש, עוד פעם, בתקופות כאלה כיף לראות, ובאמת תודה לפורום הפילנתרופיה, לענת מהג'וינט, ולמשרד ירושלים, שככה מנהל את כל הסיפור הזה. אני אגיד רגע משהו לגבי מחשבים ניידים ותשתית אינטרנט, דובר על זה הרבה, באמת, שוב, לא היינו צריכים את הקורונה, אבל זה נותן לך את זה לפנים, מה שנקרא, שמדברים על למידה מכוונת, כשמדברים על פערים, אז זה, הפער הוא פה בדיוק. חלק גדול, לצערי, מתלמידי מזרח ירושלים, לא יכולים לעשות, ללמוד למידה מכוונת, פשוט כי אין טלפונים מספיק, אין, בוודאי אין מחשבים, ולפעמים גם יש מחשב טלפון, אז אין תשתית אינטרנט בשכונה. אז אנחנו קצת הצלחנו לגייס כמות קטנה יחסית של מחשבים, אבל גם זה משהו. אנחנו יוצאים במבצע ממש בימים אלו, נכנסים לתוך הסיפור הזה, פשוט מאיצים תהליכים שהיו אמורים לקרות anyway, והולכים לקנות אלפי מחשבים וטאבלטים. 400 הראשונים יגיעו לשטח כבר מיד אחרי הפסח, כשהראשונים בתור יהיו כמובן מזרח ירושלים. אנחנו מקווים שעד הראשון לספטמבר, שוב, זה לא רק לקורונה, אלא יש לזה משמעות גם למעבר, ובאמת כמו שציינו פה החברים הקודמים, כל הסיפור של למידה מקוונת ולמידה באמצעות מחשב קיבלה בוסט גם במזרח ירושלים. לכן אנחנו נכנסים לאיזה מהלך מואץ של רכישת מאות ואלפי מחשבים ניידים לבתי הספר, שיושאלו לתלמידים בתקופות כאלה. אני אגיד עוד משהו לגבי תשתיות אינטרנט בשכונות, אני יודע שמשרד ירושלים, יחד עם העירייה, לקחו על עצמם לבדוק את המהלך הזה, אבל זה כבר מעבר לכוחות של מנחי ומשרד החינוך, לדאוג שבכפר עקב או בסילואן יהיה תשתית אינטרנט כמו שצריך. הצד הרגשי-טיפולי, אני חושב, שוב, דיבר על זה דוד קודם ועומרי, סתם דוגמה לשיחה מהיום שאני מקבל מאחת העובדות הסוציאליות שלנו, של ילד, לא חשוב מאיזה בית ספר, שמאיים להתאבד, כי הוא כבר לא יכול יותר וכו', ומה עושים ואיך עושים, שלא לדבר על פניות נואשות של הורים, ובאמת הצפיפות, העוני,
הסגירות הן קשות שבעתיים במזרח ירושלים. אנחנו בשבוע האחרון עשינו מיפוי של כל הילדים בסיכון, במשהו כמו 60 בתי ספר שיש בהם עובדים סוציאליים ועובדי מניעת נשירה, מאוד מאוד מדויק, ממש שיחות טלפוניות עם הילדים, עם ההורים. אחד הדברים שאני חייב להגיד שפתאום איזה משהו שבשגרה אתה פחות רואה אותו, אבל פתאום בחירום הוא מקבל משמעות, זה כל נושא השפח, הפסיכולוגים, כולל במזרח ירושלים, אני סתם לדוגמה שכתובה פה למטה, שזה מדהים לראות ש-200 הורים, נכון לבוקר, הם מעורבים בפורום תמיכה מקוון של השפח בערבית, זה רחוק מאוד מאוד מלהיות מובן מאליו, כשמדברים על מזרח ירושלים. זה ככה פחות או יותר הדברים שאנחנו באמת עסוקים הרבה יותר בלמטה של המסלו, באוכל, במחשבים, ברווחה, בבריאות הנפשית, לצד כל מה שדוד והצוות שלו דיברו על למידה מקוונת. ושוב, אני מסכים מאוד שהתקופה הזו ככה חידדה כמה דברים, סתם דוגמה מקסימה, קונסרבטוריום במזרח ירושלים, 50 ילדים ממשיכים לנגן בלמידה מרחוק, זה החלק החצי הקוס המלאה. החצי הקוס הרקה שיש 25 ילדים בקונסרבטוריום, שהם לא יכולים ללמוד נגינה מרחוק, או כי אין להם כלי, או כי אין להם חיבור לאינטרנט, אז 50 כן, 25 לא. זהו, זה לגבי החלק שלנו. מצוין, אז אנחנו נמשיך לנושא המודל השכונתי, שהוא גם דרך אגב מתחבר למרכיב הזה. הדס רק אם תוכל להעלות את השקופית. טוב. אני אגיד כמה מילים על המודל, ואז אני אעביר את רשות הדיבור לעמרי שמוביל מטעמי את העבודה הפרקטית. אז אני רק אגיד שגם בתוך מציאות הקורונה נפתחו קבוצות וואטסאפ שכונתיות בכמה שכונות במזרח ירושלים, כשהקונספט בא ואומר שהמודל שאני עכשיו תכף להציג, שאנחנו עובדים עליו בשגרה, צריך להמשיך גם בצורה. אז מה בעצם אומר המודל השכונתי? אני לפני התפקיד הזה הייתי 8 שנים יועץ של ראש העיר לענייני מזרח ירושלים. מה שמאוד התחדד לי שם זה שמזרח ירושלים זה מושג קצת מטעה, רק בגלל שבית צפאפא תמיד מדברים עליה כמזרח ירושלים בדרום מערב, וגם בגלל שכל שכונה היא בגודל של עיר. בית חנינה 30-35 אלף איש, כנל שועפאט, כופר עקב, לך תזכח, כנראה 60-70, והגודל האדיר הזה של השכונות, פלוס המאפיינים הוא כל כך שונים של כל שכונה, ג'בל מוכר, אופי יותר שבטי בדואי, בית חנינה, אופי יותר עירוני, איסאוויה, אופי אחר, תפיסות לאומיות אחרות, תפיסות פוליטיות אחרות, והבנה הייתה שצריך לעשות טיילור מייד, חליפה מתאימה לכל שכונה, שתיקח את המאפיינים הייחודיים של כל שכונה, שתייצר איזושהי קהילה שעוסקת ביחד בחינוך, שהליבה שלה הם מנהלי הגנים, מנהלי היסודים, מנהלי העל יסודי, שבעצם מייצרת שותפות אמיתית ורואה בוועד ההורים ורואה במנהיגות הקהילתית נכס ולא נטל, ומנסה לייצר איתם שותפויות ומנסה להתכתב בצורה אמיתית עם המאפיינים הייחודיים של כל שכונה, ועובדת כל המודל השכונתי כמו שתכף הוא יציג. אני חושב שהקו המסדר שלו הוא הקו של הרציפות, כלומר ניקח לדוגמא להסתובב בכובע הזה ולא בכובע הקודם. אני צריך להגיד שבכובע הקודם עסקתי לא מעט בחינוך, אבל רוב הסוגיות שעסקתי בהן נגעו בתכנון ובנייה, שזה אולי הסוגיה הכי כואבת במזרח ירושלים, חוקיות הבתים, מסדרה וכו'. והתחלתי להסתובב בתפקיד הזה, ודיברתי גם דוגמה על אחד מיעדים של החומש, שזה השפה העברית, ואז דיברתי עם מנהלי היסודי, והם אמרו לי, תקשיב, אני עושה עבודה מדהימה, אבל תראה באיזה רמה אני מקבל אותה מהגן.
ומנהלי החטיבות ביניהם, אמרו, אני עושה עבודה יוצאת מן הכלל, אבל תראה באיזה רמה אני מקבל אותה מהיסודי, וכנה לגבי מנהלי התיכון שיכול דרך אגב שכל אחד צודק, אבל בפועל התוצאה יוצאת בין מספיק למספיק בקושי, ולכן הבנו שיש פה איזשהו רצף של עיסוק בסוגיות, כמו לדוגמה עברית, כמו לדוגמה שפת אם ערבית, כמו לדוגמה, אולי לדוגמה הכי מובהקת, סוגיית הנשירה, צריך לראות אותם בפלואו, ברצף שבין הגילאים, ולייצר דמויות חינוכיות שמדברות אחד עם השני, ומשיגות יעדים מצורפים ומדידים. צריך להגיד שהמודל הזה הוא מודל משותף, עירי המחוז, שמנסה לייצר איזשהו שינוי בחתך שכונתי, ואנחנו כרגע עובדים בשתי שכונות, בטובה, ג'בל מוכר, ויש בשנה הבאה להרחיב את זה. לעשות עם זה, דוד? גם בעיסאוויה, דבודה שכונתית. עוד פעם, לא שמעתי? לא כל כך שומעים אותך טוב, דוד, אז אם אתה יכול לשפר את השמע או להעביר את זכות הדיבור ונחזור. אוקיי, אז אני רק אסיים במשפט אחרון. סלמו, אין בעיה. נעביר במשפט אחרון. המודל השכונתי לא בא להחליף את מה שנעשה ביום-יום, אלא הוא בא לזקק רמה גבוהה יותר של יעילות סביב מה שנעשה ביום-יום, סביב יעדי החומש וסביב סוגיית הנשירה, שלא הייתה בהגדרות הראשונות של החומש, אבל נכנסה אליו. אז אני מעביר את רשות הדיבור אל עומרי. אוקיי, אז בקצרה, אני אתן איזושהי סקירה על מה עשינו עד כה ואיפה אנחנו עומדים עכשיו ומה קורה עכשיו במצב החדש עם הקורונה. כמו שדוד אמר, המודל השכונתי, הלב שלו זה בעצם להפסיק להסתכל על מזרח ירושלים כיחידת חינוך אחת ולהתחיל להסתכל עליה, על כל שכונה כיחידת חינוך משלו, מסיבות שאני חושב שבורות פה לכולם. הפרויקט הזה יש לו, הוא לא רק עירייה מחוז, למרות שעצם זה שמחוז של משרד החינוך ורשות מקומית, רק השיתוף פעולה הזה סביב יעדים משותפים, אגב, גם בחומש, אבל גם במודל השכונתי, זה הישג שבעיניי הוא מאוד לא מובן מאליו, אבל זה לא רק עירייה מחוז, זה גם מנהלים, שהם הקודקוד השלישי, וקהילה, שזה הקודקוד הרביעי. אפשר להגיד ארבעה קודקודים, או שקודקודים זה רק למשולש? לא משנה. אז בעצם שיתוף פעולה של ארבעת הקודקודים האלו, סביב הנתונים של השכונה. וכשאני אומר הנתונים של השכונה, גם זה הוא יחסית חדש, זאת אומרת להסתכל מה קורה מבחינת הישגים, מבחינת נשירה, מבחינת עובדי הוראה, מבחינת אקלים חינוכי, רק למפות את זה במזרח ירושלים בלי קשר לשכונות, לדבר שהוא הוא יחסית בחיתולים, כי לצורך העניין, כשמסתכלים על כל, ניקח רשות מקומית אחרת בישראל, כל אחד יכול להיכנס עכשיו לאתר שקיפות בחינוך, ולראות את הנתונים של הרשות המקומית שלו, בעיקר בעזרת המיצבים, או סקרים אחרים שעושה רמה או משרד החינוך שלנו, אין אותם במזרח ירושלים, ולכן היינו צריכים להתחיל מההתחלה, כדי לדבר גם לעובדי ההוראה שלנו, וגם על האקלים, על האלימות, על הנשירה, ואת כל זה לא להסתכל על מזרח ירושלים, אלא על האזור השכונתי, כמו שדוד אמר, בשתי השכונות של הפיילוט שלנו, בצור בייר ובג'בל מוקאבר. מה שעשינו בשתי השכונות האלה, דבר ראשון, לקחנו את הנתונים של כל שכונה, כמו שאמרתי, וישבנו בפורום הזה, בפורום של המשותף, והסתכלנו על הנתונים באיזשהו אירוע פתיחה חגיגי בהשתתפות גם המחוז וגם העירייה, זאת אומרת גם מנהל המחוז וגם מנהל מנחי, כדי לראות מה קורה בתוך השכונה. זה בג'בל מוקאבר, אירוע שעשינו באחד מבתי הספר. את יכולה להעביר שקופית. כדי בסופו של דבר לעשות תהליך של בניית תוכנית עבודה, לפחות בשנה הראשונה,
פשוטה, להחליט על יעד משותף, שהוא כמובן מבוסס על הנתונים שאנחנו ראינו, מוסכם על כל מי שיושב מסביב לשולחן, הוא מדיד והוא בר השגה ובר קיימה, ואני אומר בר קיימה בגלל שאנחנו רוצים, מסתכלים מעבר לתוכנית החומש, שמפה לשם עוד 3 שנים נגמרת. אז אנחנו, צריך להגיד שאנחנו בתחילתו של התהליך הזה, גם בג'בל מוקבר וגם בצור בייר, אנחנו עדיין בונים את המנגנון של הפגישות המשותפות ומה התפקיד של כל אחד בפורום ואיך אנחנו מוצאים את ההחלטות שלנו לידי ביטוי בפועל. יש לנו כאן הזדמנות לדעתי, בגלל שאנחנו מדברים על תוכנית החומש, יש לנו, קיבלנו סוג של מתנה במזרח ירושלים, שעוד מעט לא תהיה לנו, ואנחנו מתכוונים או אנחנו רוצים להשתמש במשאבים שיש לנו כדי לענות על לכוון את המשאבים ליעד המשותף שאנחנו נחליט עליו. זו דוגמה התחלתית, דס תעבירי, זו דוגמה התחלתית, זה רק מקולות שעלו, זה לא איזשהו משהו שהחלטנו עליו, שאנחנו עובדים עליו בג'בל מוקבר, אבל כן מסתמן שאנחנו נדבר על העלאת ההישגים בשכונה, כמיקוד שלנו בג'בל מוקבר, ואני חייב להגיד שהתהליך הזה קצת נקטע בגלל ההתפשטות של הקורונה, ועברנו יותר להתעסק בשכונה, במענה הרגשי ובמענה הטיפולי ובסיוע למשפחות חסרות אמצעים, בעזרת השותפים שהיו לנו במודל השכונתי, אבל בלי קשר ישיר למה שעשינו עד עכשיו, אבל כן כבר ראינו איך פורום כזה, פורום שמתנהל בשגרה, יכול להיות ביחסית בקלות לעשות אדפטציה לעזור לצרכים השכונתיים האדוק שמתגלים. אפשר שנייה להגיד משהו? בוודאי. בהמשך ובהקשר למה שאמר עמרי, אז זה דוגמה מג'בל מוקבר. אתם חייבים להגיד מי אתם, לטובת אלה שלא רואים אתכם על המסך. סליחה, סליחה. אז אני הדס, אני דיברתי קודם על הפייסבוק, אני גם מהצוות של דוד. אז עמרי עכשיו נתן את הדוגמה הקטנה מג'בל מוקבר, אז לצורך העניין בצור בייר, השוטף של המודל השכונתי התחיל להתעסק במניעת נשירה, במקביל לחינוך טכנולוגי, ועכשיו בתקופה האחרונה, בגלל הקורונה, אז הפוקוס שם הוא בכלל על טיפול בפרט, ונגיד היום ממש עכשיו הסתיים איזשהו פורום עם השפח, באמת הדרכה להורים באתר של צור בייר, אתר שכונתי, הקהילתי שהם מפעילים גם ככה, אז עשינו איזשהו שיתוף פעולה בין השפח ובין רנה המפקחת של המתכללת של צור בייר, היא גם מפקחת עליה ליסודי, אבל היא מתכללת את השכונה, וזה היה מאוד מאוד מוצלח, זאת אומרת, התחלנו כבר לקבל תגובות מאוד טובות לזה. ועוד חצי מילה, שהתחלנו מין חצי מודל שכונתי באיסאוויה, בגלל כל המצב שם של המשטרה וכולי, שאני מאמינה שאתם מכירים, וממש בנינו תוכנית שהפוקוס העיקרי שלה היה טיפול בפרט ותמיכה רגשית ועברור של התלמידים ושל המורים, והכל נקטע לחלוטין בגלל הקורונה. זאת אומרת, זה ממש היה 2 או 3 של עבודה מאוד מאוד אינטנסיבית באליסאוויה, על איזו תוכנית מאוד מפורטת של התערבות וסיוע, והקורונה ככה שמה הכל על הולד. אני מאמינה שבתחילת שנה הבאה, או כשנתחיל לחזור לשגרה, אנחנו נחזור, נקים את זה לחיים, בתקווה שעד אז כבר יירגע שם העניין עם המשטרה, למרות שצריך להגיד שהם לא מעניין אותם קורונה לא קורונה, הם ממשיכים עם פשיטות ומעצרים ליליים וכו'. זהו. זה ציון, אני יכול להתייחס? רצוי. על הכיפק. אז שתי הערות לגבי הנושא של המודל השכונתי. אחד, צריך להבין שמודל שכונתי אמיתי ומעמיק הוא לא רק פורום מנהלים ושיח. אנחנו מדברים על משהו בלבל הרבה יותר עמוק. דרך אגב, אנחנו
בבניית המודל אנחנו נעזרים קצת במתודולוגיה של Collective Impact, מי שמכיר קצת את המודל, שהוא בעצם מדבר על, על נקרא לזה שיתוף ציבור ובעלי עניין, אבל ברמה די גבוהה. זאת אומרת, צריך לשים על השולחן את המשאבים, והשיתוף הוא לא שיתוף לכאורה, אלא משהו הרבה הרבה יותר מעמיק, וזה אומר שאתה צריך לפתוח את הדלת למנהלים, ואולי לוועדי הורים וכו', ויש בזה המון המון רגישויות, אבל עוד פעם, בשביל שהדבר הזה ימשיך, הוא חייב להיות מבוסס על נתונים ועל יעדים ברורים, שזה לא יהיה רק איזה פורום, ועדת היגוי כזו נחמדה, nice to have. אם זה לא, בסוף יש לזה שמה דברים שהם קונקרטיים, ברורים, מדידים, עם משאבים ברורים, עם תהליכים סדורים, אז זה יהיה רק איזה פורום נחמד. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אני רוצה רגע להכניס איזו אמירה לגבי ההיבטים הפיזיים. אחד האתגרים הכי גדולים שאתה מסתכל על מזרח ירושלים בכלל, חינוך, גם בהיבט של שכונות, זה להסתכל רגע על הנושא של הבינוי, איפה בונים בתי ספר, איפה פותחים בתי ספר, איפה פותחים גני ילדים. אני רוצה להגיד שבמקביל לתהליך הזה התקיים בחודשים האחרונים, יושבות פה מאיה ומריאנה, אני רואה אותם פה בקבוצה, במשך כמה חודשים אנחנו עשינו בעירייה פילוח פיזי של השכונות בירושלים, וניסיון להבין איפה בונים בתי ספר, איך בונים בתי ספר, לאיזה סוגים, לאיזה תוכניות, והיום יש כבר איזושהי, יש אב טיפוס של תוכנית שמחברת את כל האלמנטים הפיזיים. כשאני מדבר על פיזיים זה מאות רבות של כיתות לימוד, זאת אומרת עשרות בתי ספר בשנים האחרונות וגני ילדים, וכל זה חייב להתחבר לאיזושהי הסתכלות קצת יותר רחבה, יותר פדגוגית, יותר שבאמת לוקחת בחשבון את הגידול הדמוגרפי של השכונה, את הילדים שיוצאים, את הילדים שנכנסים, ושני התהליכים האלה התחברו יחד, או כבר מתחברים לאיזה משהו שכשאתה בא ואתה אומר, יושב בג'בל מוקבר ואתה מדבר על מה צריך לעשות בשביל להעלות את רמת ההישגים, או רמת החינוך הטכנולוגי, או מניעת נשירה, התלוו לזה גם המרכיבים הפיזיים, שהם מאוד מאוד משמעותיים בתהליכים האלה. אמנון, חוזר אליך. אמנון? תודה רבה. הנה, כן. תודה רבה, זאת הייתה הצגה יוצאת מן הכלל של שני האספקטים שעליהם דיברנו. ואולי לפני שאנחנו פותחים את הבמה לשאלות, אולי אני מבין שגם נמצאת איתנו לירון נפלח ממשרד ירושלים, שעומדת מאחורי חלק מהדברים גם בתקופה הזאת של החירום. אז לירון, את רוצה להוסיף משהו? רגע. שומעים אותי? עכשיו כן. אז אנחנו באמת בקשר עם רובכם כאן, ומתעדכנים בכל התחומים השונים, כנ"ל גם בתחבורה ועוד נושאים שאנחנו תוך כדי גם דוחפים, וחשוב לנו שגם לנצל את הזמן הזה ולקדם אותם גם, וזה באינטרנט, קווי תקשורת שאנחנו מנסים גם לדחוף, ועוד הסברה ועוד נושאים רבים אחרים. אני רציתי לשאול, האם אנחנו יודעים מה קורה עם עניין ההרשמה לכיתות א', אם אנחנו יודעים אם יש איזשהו סטטוס, התקדמות, האם יש עצירה בנושא הזה, אנחנו יודעים מה קורה עם זה? אנחנו במעקב על זה כל הזמן, גם מול ג'מיל מהעירייה, וגם אנחנו במסעדה. כרגע זה די כפו, זאת אומרת, האנשים לא... אני גם מנחשת שבכל מקום, אנשים לא מתעסקים עכשיו במה יהיה בספטמבר, ואם בכלל...
אני אגיד רגע, אני אתייחס. עד רגע לפני הקורונה, אנחנו אמורים לפתוח בשנה הבאה שני בתי ספר חדשים, סודיים, בבית חנינה ובבית צפפה בשרפת. לשניהם ההרשמה היא הרבה הרבה מעבר למצופה. בית ספר בבית חנינה, בית ספר יסודי, נכון ללפני כמה ימים היו רשומים אליו 520 תלמידים. זה בית ספר שאמור לצמוח. כמו בשנה שעברה אלוואדי, זה בית ספר שצמח, מ-א' עד ח', כולל שתי כיתות א', אותו בשרפת, הוא בית ספר גם ישר שמה. בכל בתי הספר התוכנית הישראלית שנפתחו בשנים האחרונות, ירתיקה, אלעולה, אשבל אלקוץ, בכולם לתוכנית הישראלית יש אוברבוקינג. זאת אומרת, לפחות אנחנו יכולים להגיד ככה, על בתי הספר התוכנית הישראלית שנפתחו מההתחלה כבתי ספר גם ייחודיים, גם תוכנית ישראלית, יש הרשמה טובה מאוד. יש לנו אתגרים בעיקר בבתי ספר שזה מסלול, שיש בהם גם וגם. אנחנו בטוחים שנראה השנה גידול. איך ומה אנחנו עוד לא יודעים, אבל לפחות אני יכול להגיד על בתי הספר התוכנית ישראלית שנפתחו ככאלו מלכתחילה, שם הנתונים מאוד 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 עדים, אני חייב להגיד, זה קצת הבעת אמון, כאילו, בבתי ספר, אלא עם כל המורכבות שיש בלפתוח בית ספר, אפילו בית ספר אלביין, זו דוגמה מדהימה. בית ספר אלביין זה בית ספר שפתחנו בשנה שעברה, בשכונת ליד ג'בל מוקבר, שזה לא פשוט ולא מובן מאליו לפתוח בית ספר תוכנית ישראלית במקום כזה, גם שם היום יש גידול בכיתות א' ביחס לשנה שעברה. אני אומרת שזה משמח לשמוע, ונקווה שבאמת אחרי המשבר אנחנו נראה הצעה בנתונים. ונתחיל להערך לשנת הלימודים הבאה. אני חושבת שככל שאנחנו נצליח לתפוס את הילדים האלה כבר בגילי גן, יהיה לנו הרבה יותר קל להתחבר אליהם כבר בשלב הבית ספר. ואנחנו גם נערכים אחר גם בפרוגרמות לצורכי ציבור, גם במגרשים החדשים, עד כמה שניתן לא לקדם בתי ספר לבד, אלא להצמיד אותם יחד עם גני ילדים, כדי שהם יהיו הדור ההמשך. אז אני אגיד שנייה שהשנה עשינו מהלך, זה פעם ראשונה שזה קורה, עשינו מהלך מאוד רחב של חשיפה בגנים, בגני החובה, בכל השכונות, חשיפה לתוכנית הישראלית, שיתוף של מפקחי הבתי ספר היסודיים והמפקחות הממונות על גני ילדים, ביחד עם מנהלות הגנים ומנהלי בתי הספר. חייבת להגיד שחלק מהמקומות זה עבד יותר טוב, חלק פחות, אבל זה מהלך שהתחיל, זאת אומרת, הוא התחיל השנה, ואני חושבת שזה רק ילך והתרחב עם השנים. הערה קטנה, זה ציון, הערה קטנה לגני ילדים. השנה אמורים להיפתח בתשפ"א בספטמבר למעלה מ-40 גני ילדים חדשים. אני חייב להגיד ששם האתגר קצת יותר קשה. שם הולך לנו יותר קשה. ציפינו שגני ילדים חדשים, מודרניים, מרווחים, חינם, עם אוסף תוכניות עשיר, יהיו גורם משיכה. זה קורה פחות בינתיים ממה שאנחנו חושבים. עדיין שם מאוד מאוד נצמדים למוכר שאינו רשמי, אבל אנחנו אופטימיים. אז אני אוסיף למה שנאמר כאן, וכמו שהדס אמרה שאתם מנסים לתפוס את זה מהקצה של הגני ילדים, אז אנחנו בעתיד נרחיב קצת יותר, עומרי, ציון ואני, על צוות חדש שמוקם בדיוק ברגעים אלו, בימים אלו, שמושך דווקא את הצד השני, שלוקח את אותם מסיימי כיתות י"ב, גם לאקדמיה הישראלית, וגם אנחנו מנסים ליצור להם איזושהי הסללה לאקדמיה ותעסוקה איכותית, אבל נרחיב על זה בעתיד, שקצת יותר נעבה את התוכנית. תודה, ששמענו בשבוע שעבר על התוכנית של אלבשייר, וקצת על הנושא של ההשכלה הגבוהה.
האם יש עוד מישהו מהאנשים, קודם כל, שמייצגים כל מיני גופים וזה, שרוצה להוסיף משהו לפני שאנחנו פותחים את, את הבמה עוד לשאלות של כולם? טוב, אז מה, ממה מה שראיתי, הייתה שאלה לגבי כל הנושא של, איסאוויה, אוקיי? שבעצם עדיין, גם בתקופה הקשה הזאת, אנחנו מבינים שהמשטרה ממשיכה לפעול באיסאוויה, אם כי אולי בעוצמה יותר נמוכה. האם אפשר להרחיב בנושא הזה, והאם גם במצב הזה, האם אפשר לעשות יותר מבחינת תמיכה רגשית, גם בהורים וגם בילדים באיסאוויה? אפשר? כן, בבקשה. אז ככה, אני אספר על מה שהתחלנו לעשות בקטנה, ואז אני אגיד מה קורה או לא קורה עכשיו. מה שקרה זה שהגיעו מנהלי הבתי ספר למנהל המחוז, ושיתפו ככה את כל הקשיים, והוחלט באמת להקים צוות משימה של למפות את הצרכים, ולראות איך אנחנו יכולים, מה אנחנו יכולים לתת. זאת אומרת, הבקשות כל הזמן היו איך מוצאים את המשטרה, איך מוצאים את המשטרה, והאמירה הייתה, אנחנו לא, אין לנו שליטה על מה שקורה במשטרה, אבל בואו בתוך מה שכן יש לנו שליטה, נראה מה אנחנו יכולים לתת. וצריכה להגיד שגם אבי וציון נרתמו ומיד כאילו אמרו מה שצריך, אנחנו פה ונותנים, גם מחוז, גם עירייה. ובאמת הצרכים העיקריים היו הצרכים של הטיפול בפרט. אז בכל אחד מבתי הספר נפתחו צוותי צלח, שזה צוות לשעת חירום, שזה שלושה ארבעה אנשי צוות שהם עוברים תדרוכים, והם אחראים לנהל את המצב בשעת חירום. למרבה הצער, הם התחילו באמת לקבל את ההדרכות, אבל הם לא הספיקו לפני הסיטואציה של הקורונה לקבל את ההכשרה במלואה. הם כן, אני יודעת שבחלק מבתי הספר הם כן יותר פעילים, חלק ממשיכים לקבל הדרכות מרחוק. היועצות מאוד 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 פעילות. היועצות, איפה שיש פסיכולוגיות ועובדות סוציאליות, ממשיכות כל הזמן בעבודה מרחוק, בתמיכה גם מול המנהלים, גם מול הצוות החינוכי וגם מול הילדים. באמת, העיקר של התוכנית הזאת היה הטיפול בפרט, אבל היה איזו שאיפה לקחת מכל בית ספר את כל צוות המורים ליום הדרכה עם ארוחת בוקר וצהריים והרצאות בנושא התמודדות עם תלמידים במצבי לחץ וכולי, שזה ירד מהפרק. היו הרבה תוכניות להוסיף חוגי שחייה וחוגים של ספורט אתגרי לתלמידים להוציא אותם קצת מהשכונה, זה ירד מהפרק. הדרכות הורים שהיו אמורים להתבצע שם בבתי הספר, גם כרגע הרד מהפרק, כי זה היה עוד באיזושהי בנייה בהתהוות. כן, יש איזשהו מהלך של, יש את רולה, שהייתה מנהלת של בית ספר אקסלנס, והיום היא ממונה מטעם הפיקוח, אז היא כן נמצאת כל הזמן בקשר עם המנהלים של איסאוויה ספציפית, וממפה צרכים, ורואה מה כן אפשר לתת מענה ומה לא, והאצבע שם על הדופק. זהו בגדול. אני רק אוסיף משפט דוד, שתפיסת העולם שבתוכה עובדים גם בשגרה וגם בחירום, הוא איך אני מייצר גם להורים וגם למנהלים ולמורים באיסאוויה את הכלים טובים ביותר שאנחנו יכולים כמערכת חינוך להתמודד עם הסיטואציה המאוד מאוד מאתגרת שבתוכה הם נמצאים, עוד לפני הקורונה וגם במהלכה. ואת השיח עם המשטרה, אני בתפקיד הזה פחות עושה, מי שמוביל את זה יותר זה העירייה וכולי. אנחנו בעיקר התעסקנו בלייצר את המעטפת הכי טובה שאפשר למנהלים, למורים, לאנשי המקצוע. ואני כן יכול לבוא ולהגיד שאחד הדברים המאוד מאוד מעניינים שקרו בתוך איסאוויה, זה שאני חושב שסביב כל האתגרים אתה מגלה שם הרבה מאוד מנהיגות צעירה ומאוד משמעותית שצומחת בתוך השכונה,
שבתוך כל ים השבר שיש בעיסאווי, אני חושב שלי, שלי זה לפחות ברמה אישית נותן איזושהי תקווה שיש מנהיגות לעבוד איתה. תודה דוד והדס, אני מקווה מאוד שבמסגרת הזדמנויות של שאחרי שנצא מהמשבר, אולי זה תהיה גם הזדמנות לנסות ולשפר מאוד את המצב בעיסאווי ולפתור את אחת הבעיות שבעצם מקרינה, זאת אומרת, יכולה להקרין על כל על כל השאלה של תוכנית החומש במזרח ירושלים. זה חשוב מאוד כי השאלה של ענן, אנחנו לא שומעים אותך. עכשיו אנחנו גם לא רואים אותך. רק שנייה, חברים. אהוד, אתה רוצה לשאול שאלה? אני, הנה, חזרתי. מעולה. אני מדגיש את הקשר הזה, כי השאלה, ואני חושב שזאת שאלה שעוד תעלה אחרי הקורונה בצורה יותר חריפה, זאת אומרת, מצד אחד, המזרח ירושלמי רואים את כל הצדדים, דרך המשבר של הקורונה, רואים את כל הצדדים של הפעולה הישראלית, כן, את כל הצדדים, את הצדדים המאוד חיוביים ששמענו עליהם עכשיו בהרחבה, אבל גם את הצדדים האחרים, זאת אומרת, יש פה באמת שאלה אם נצליח ברמת החזון, אני אומר, לחזור לאיזשהו מצב ש... שיש יותר אמון מאשר ראינו לפחות לגבי עיסאוויה לפני המשבר הזה. ואולי גם עוד שאלה לגבי כל השאלה של המערכת, שהיא עדיין הרוב הגדול של המערכת שממשיכה ללמוד לפי התוכנית הפלסטינית, שצריך להיזהר, אני חושב, מצב שחלק גדול מהמשאבים מושקע רק בנושא של התוכנית הישראלית ובתי הספר של התוכנית הישראלית, וחייבים באיזשהו מקום גם לאזן את התמונה בכל מה שנוגע לשם. אבל אצלי נעלמו כל השאלות בגלל שהתנתקתי, אז אפרת, אם יש... אז הנה, אז קודם כל חגי ביקש לדבר, אז אני אתן לו את זכות הדיבור ונשמע מה שאלתו, ואחר כך אקריא עוד שאלות מהצ'אט. חגי, אנחנו איתך. חגי, מהמרכז הבין תרבותי לירושלים. קודם כל, תודה על ההצגה המרשימה הזאת. במאמר מוסגר, רק לרגע דיברתם על עיסאוויה, עיסאוויה עכשיו גם בצובהר בימים האחרונים. כלומר, הסיפור של הלחץ המשטרתי שמשפיע על תפקוד, היום כבר מגיע לשכונות אחרות, יהיה צריך לחשוב מה עושים בעניין הזה, כי זה זולג למקומות נוספים. אבל אני רוצה להתחיל דווקא במקום מאוד חיובי. אני חושב וכאן באמת אני מודה גם לדוד וגם לציון וגם לצוות שלהם, אולי זדים ירצה אחר כך להוסיף עוד, אני חושב שמתוך ששת השערים של 3790, השער של החינוך נראה שרץ קדימה בקצב מאוד מאוד יפה, זה מה שלפחות אנחנו רואים. בטח יש הרבה דברים שאפשר לשפר והערות, עוד להודעה חדשה, אבל קודם כל שפו. כלומר, יש פה משהו בהחלט מאוד מרשים. אני גם אגיד, ואני לא יודע אם עזדין יסכים איתי, שגם הצוות של השתפות ציבור שעזדין עובד איתו, מתרשם שיהיו פגישות מאוד טובות עם אנשי הצוות הזה, וזה גם כן דבר מאוד חשוב. ואני רק אגיד שאולי צריך הרבה יותר מהשתפות ציבור הזאת. כלומר, תושבי מזרח ירושלים צריכים להרגיש שהם תושבים, לא הייתי אומר אזרחים, כי אי אפשר להגזים, אבל לפחות תושבים שהם חלק מקבלת ההחלטות. אני שומע כאן הרבה עבודה עם אנשי מקצוע, אני מניח שבו ושם מתייעצים, עושים ידוע או בודקים דברים, אבל תושבי מזרח ירושלים זכאים להיות חלק מקבלת החלטות בצורה הרבה יותר עמוקה ממה שאני רואה כעת. אבל אני רוצה לחזור לצד האופטימי והחיובי ולהגיד באמת כל הכבוד על המאמצים. בכיוון של החינוך אנחנו רואים הרבה התפתחויות מדהימות במזרח ירושלים בזמן האחרון בעקבות העבודה שלכם. תודה. כן, אפרת, אם יש עוד שאלות, תודה. ככה, יש פה שאלה מגל קרמרסקי, האם אפשר לבקש דוגמה למנהיגות צעירה בעיסאוויה? כן, אני אענה, זה דוד. אני חושב שמי שמכיר דוגמה את עומר עטיה, שביום ממושף ביד ושם, ואני חושב שהוא דוגמה למנהיגות אותנטית, צעירה, דעתנית,
לא מתייפפת, שאומרת את הדברים בצורה מאוד חדה. יש עוד נציגים מאוד משפחות, ממשפחת מופסן, לא זוכר כרגע את השם הפרטי שלו, אבל יש שורה של מנהיגים צעירים מהמשפחות בהיסטוריה, שאני דרך אגב גם עדיין בקשר עם ההנהגה הוותיקה, עם המוכתר דרוויש ואנשים נוספים, ואני חושב שהשילוביות הזאת של לשמוע כמה דורות עם כל מיני עמדות, היא פחות עוזרת לי להבין טוב יותר מה קורה בתוך היסטוריה, ולא שאני חושב שאני מבין עד הסוף מה קורה בתוך היסטוריה, עם כל זה שאני מתעסק בזה כבר לא מעט שנים, ברור לי שיש המון רבדים שאני לא מכיר. פרט אפשר? מה היה? בטח. אני רשומה אהוד, אבל זה מה היה. אנחנו רואים אותך ושמחים לשאלתך. שלום, א', באמת היה מאוד מעניין. ב', יש לי שאלה, איך כל כך הרבה אופטימיות, כלומר, איך הקורונה שכולה, כמה זה, 3 שבועות, עשתה כזה שינוי, אם הבנתי נכון את מה שנאמר פה, ואיך אפשר לשמר את השינוי החיובי ולהעצים אותו, בלי שנצטרך להאריך את הקורונה. מהם הממדים? אפשר איכשהו לזקק אותם כדי ש... באמת לבדוק אותם כדי לנסות להמשיך אותם, ובטח לא את כולם כי זה יהיה יותר מדי, אבל לפחות למקד איך אפשר ללכת קדימה גם אחרי שזה ייגמר, נניח תשפ"א, מה הולכים לעשות? אני רק אגיד במענה, זה דוד, אני אגיד במענה משהו אחד, אנחנו אופטימיים כי אני חושב שזה הגישה, וכנראה זה גם האופי, אבל המצב בקורונה במזרח ירושלים הוא סופר דופר מאתגר, לא פשוט, פגיעת האמינות בדיווח, בעיות שישנם גם כמובן גם במערב העיר, אבל גם חריפות במזרח העיר, של אלימות במשפחה, שמרכיבים משפחתיים נוספים, מאוד, מאוד מורכבים, כלומר, המצב הוא קשה סביב הקורונה. דוד, איבדנו אותך, חזרת. ובתוך כל זה מנסים לראות איך אתה כן יכול להסתכל. אני חושב יותר טוב עם דברים קדימה בעיניי, וזה גם ראיתי את אחת השאלות שעלו בצ'אט על התפיסה השכונתית. התפיסה שלי מאוד דומה לתפיסה של ניר ברקת בסוגיית מנהלי הרובעים. אני אזכיר פה דמות שאני חושב שרובכם מכירים, לרון דרי היה מנהל רובע דרום, היום הוא סגן של ממונה על אגף הגינות בעיר, אני חושב. הרציונל שלי היה שכשאתה מביא באדם שהוא מכיר את השטח בצורה מצוינת, והוא יודע כל משפחה וכל חמולה וכל אבן וכל סלע וכל צורך, והוא ה-go-to-man-person בשביל להבין שכונה, הבנה שלי הייתה שאם אני מייצר איזושהי שותפות בין ממונה בעירייה ומפקח מתכלל במחוז, ששניהם הם ה-go-to-man-person בכל מה שקשור לחינוך בצור בער, נדע לנהל יותר טוב את המערכת החינוכית בתור צור בער, או בתוך ג'בל מוקבר, או אחרי זה בבית צפפה או היסטוריה. ההבנה שלי הייתה שבתא שטח כל כך רחב, אתה חייב לייצר התמחויות בתאי שטח, ושבלי זה לא תייצר הפקעה, כי אתה תשאר מאוד פלואידי ולא מדויק. ולכן הפתח לאופטימיות מבחינתי, תלוי בראש ובראשונה בזה שנהיה מאוד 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 מקצועיים, בלהבין הרבה יותר לעומק מה קורה בתוך שכונה מסוימת בתחום החינוך, ולייצר פה רציפות. דרך אגב,
לכל מה שאני אומר, יש גם משמעות לכל העולם של הכשרות מורים, לדוגמה, בסדר? לקחת את מורי המתמטיקה, לדוגמה, בשכונה מסוימת, ולהפוך אותם ליחידה שמדברת ביחד על סוגיות ברצף החינוכי של אתגר המתמטיקה בשכונת שואפת, לדוגמה, אני חושב שיש לזה added value מאוד מאוד גדול, אז אני מאוד מאמין בהתמחות בתאי שטח, זה הפתח שלי לאופטימיות, ובכלל, צריך להגיד, יש, בשמחתי הרבה, הרבה יותר כסף שנעה לתוך מזרח ירושלים, הרבה יותר משאבים, הרבה יותר רצון, הרבה יותר קשב. אם אני זוכר את עצמי פעם נאבק בעיריית ירושלים, בראשית דרכי, זה משפט של זקנים. אבל אם אני זוכר את עצמי לפני 8 שנים בעיריית ירושלים, נאבק על 50,000 שקל ומבקש פירורים מאיזה מנהל מחלקה, בבקשה תן לי לחוג כדורגל בעיסאוויה, אז היום המצב הוא שונה, ומזה אני שמח. יש אפשרות לעשות איזו השוואה כמותית, בדיוק על מה שאתה אומר, על התוספות האלה שהן מדידות, ולהראות בתחומי החינוך השונים, או בשכונות השונות, איך הם השתנו, גם מבחינת ההשקעות, וגם אם אפשר בנושא הישגים שהוא תמיד יותר קשה, אבל בהשקעות זה הרבה יותר קל, כלומר זה לא קל, אבל הרבה יותר קל, ואז באמת להראות לא רק את ה-3790 באופן כללי, שיש שם הזרמה של הרבה יותר כסף, וברור שזה מאוד משמעותי, אלא לאן זה הלך בחינוך ברמה של שכונה ותחום, ואחרי זה צריך לראות באמת מה זה עשה. אבל השלב הראשון, שהוא היותר פשוט, זה לנתח, כמו שאתם אומרים, בתאי שטח, ואני חושבת בנושאים, מין מטריצה כזאת לכל אזור, של איפה השקיעו מה. אולי גם היום, למה. מאיה, זה ציון. קודם כל היום, לשאלתך, ככה, קודם כל לגבי, עוד אין, צריך להגיד שכל הסיפור של המודל הוא בתחילתו, ועוד אין השקעות גדולות יותר, או נכון להיום, באותן שכונות, אלא אנחנו ממש בהתחלה של התהליך, זאת אומרת, יהיה קשה לעשות עדיין את מה שאת אומרת. עכשיו אפשר לראות את קוד 3790, אבל אני מניח שבטווח של הזמן, בחודשים הקרובים, בוודאי בתשפ"א, אנחנו בהחלט רוצים לשים יותר כסף, או יותר ממוקד בג'בל מוקבר, ולהגיד, אוקיי, הנה, אפשר לראות ה-added value, זה הערה אחת. לגבי חגי, אני מסכים איתך לחלוטין לגבי הנושא של שיתוף, כמו שאמרתי, מודל אמיתי, קולקטיב אימפקט משמעותי, בלי שיתוף ציבור אמיתי ומעמיק, הוא רק כאילו, זאת אומרת, זה לא באמת יעבוד. ועוד פעם, סביב נושא של שיתוף ציבור, יש המון סימני שאלה, כן? יש גם, אני סתם אתן דוגמה, אנחנו רוצים לקדם תוכנית ישראלית, זה חלק מתוכנית החומש, זה חלק חשוב בתוכנית החומש, רוצים יותר כיתות תוכנית ישראלית. לא בטוח שזה עומד בהלימה עם מה שחושב הוועד ההורים של ג'בל מוקבר. אוקיי? איך אתה מתנהל... בטוח שלא. לא, זה לא מסתדר. אוקיי, אז השאלה איך אתה מתנהל בתוך סיטואציה כזו, שאתה בא ואומר, אוקיי, בוא נראה איך אנחנו מנהלים איזשהו שיח משותף, או קובעים יעדים, שהם לוקחים בחשבון שיש פה אינטרסים שבחלקם, זה לא, אין פה יחסי כוח שווים. עדיין אנחנו זה הרשות, הממשלה, עם הכסף, עם משאבים, עם הכוח, שבאים לעשות איזשהו מהלך. לכן אני אומר, שיתוף ציבור הוא תהליך, הוא רגיש, הוא מורכב. יש מקומות שהוא יותר ויש מקומות שהוא פחות. לגבי שאלה שנשאלתי פה בצ'אט לגבי עיסאוויה, בתקופה שהיה מת המתיחות הזו שדובר עליה קודם, היו אין סוף שיחות, ראש העיר, מנכ"ל העירייה, דוד, זימי, מפקדי המשטרה, שיחות לתוך הלילה, הסכמים, בניסיון להגיד, תתרחקו לפחות מבתי הספר, תתרחקו מבתי הספר בשעות שהם בחיכוך. ההצלחה של השיח הזה היא חלקית, כי בסוף, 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 היכולת של רשות מקומית זה לא ניו יורק, כשהמושל אומר למפקד המשטרה מה לעשות. פה זה לא עובד ככה. שיחות עם השב"כ, שיחות עם כל הגורמים. שוב, היכולת, אני צריך להגיד את זה בכנות, היכולת של רשות מקומית
בטח של המחוז, בטח שלנו, להשפיע על המשטרה פה מאוד מאוד מוגבלת. הערה אחרונה לגבי השאלה של מאיה, מה יכול להישאר מהקורונה, אני חושב על שתי דוגמאות שאני רואה אותה בימים האחרונים. אחד, דווקא לא קשור לחינוך, זה לשכות רווחה. או לשכות רווחה ומנהלים קהילתיים. שני הגופים האלה, בימים כתיקונה ובשגרה במזרח ירושלים, בוודאי ובוודאי מנהלים קהילתיים, לשכות רווחה חצי כוח, אבל אלה גופים שאני לא יכול להגיד שבשגרה יש איתם שיתוף פעולה מאוד מאוד גדול. זאת אומרת, מנהלים קהילתיים בחלק מהשכונות, לא בכולם, בחלק מהשכונות נתפסים כגופים פוליטיים וכו' וכו'. והיום כשרואים שמרכזים קהילתיים הם חלק חשוב, לא יודע, אני יכול להגיד בתמונת העולם הקטנה והמצומצמת שלי, נגיד בסיפור של חלוקת מזון, אז פתאום יש רגע איזשהו משהו אחר. לשכות הרווחה, אני חושב, שוב, יש להם עוד הרבה דרך ללכת, אבל באופן שבו יש הרבה יותר טיפול היום, זה פתח דלת למזרח ירושלים, לשכות הרווחה, יש צורך, נכנסים לתוך הצורך, אני חושב שזה התחלה של בניית אמון במערכות האלה, שבשגרה יש פחות אמון. בתי ספר, אנחנו בדרך כלל במצב יותר טוב, בדרך כלל רמת האמון עם בתי הספר היא בשגרה, היא גם קצת יותר גבוהה, אז לנו זה יותר קל. אז אני אומר, יש פה איזה התחלות של תהליכים, שאם ישכילו לקחת אותם ולהגיד, אוקיי, בוא ניקח את לשכות הרווחה, וכל המיפויים שעשינו עכשיו בתקופת הקורונה, ונמשיך לשמור קשר עם המשפחות, ונכניס עובדים סוציאליים, ונעשה חיבור בין עובד סוציאלי של בית ספר ללשכת רווחה, וראו שהמנגנון הזה עובד, לדעתי זה צעד קדימה. יופי, מצוין. אני רואה שמוחמד הצטרף אלינו עכשיו, מוחמד נחל מסוויה, אז אולי זו הזדמנות, מוחמד, שספר על הדברים מנקודת המבט שלך, אם אתה יכול. תפתחי לו את המיקרופון, או... היי, מוחמד. טוב, שומעים? כן, כן. שלום לכולם, אני מתנצל שהצטרפתי באיחור, עדיין לא רגיל לזום הזה, אבל... מקווה שיהיה הכל טוב ובסדר. אני באמת לא יודע מה נאמר בחצי שעה הראשון, הצטרפתי שדיבר דוד קורן מקודם, אבל מדובר על קורונה וסוויה, אני יכול להגיד שיש מתח גדול כאן, ובהיעדר, אולי אני אחזק את הדבריו של ציון, בהיעדר מנהל קהילתי בסוויה, אנשים כאן בסוויה קצת, או... בהיעדר מנהיגות מקומית, בוא נגיד ככה, הם ממש הולכים לאיבוד, פחות או יותר, לא מצליחים כל כך להתארגן, וזה תלוי, יש 2-3 קבוצות מחולקים כאן, אלו שמזדהים עם עיריית ירושלים, ומקבלים תמיכה, אז הכריזו על הקמת איזה מנגנון, ואלו של הרשות הכריזו על הקמת מנגנון שני. מדברים על אותו כפר, על אותו אנשים, על אותו קורונה, ופשוט נכנסה הפוליטיקה כאן בעניין הזה, וזה מאוד מגעיל כאן, כל העניין הזה, שהתושבים כאן התמימים, ממש בתמימות, הם הולכים לאיבוד, לא יודעים מה לעשות, עד שהיום הכריזו שממש מד"א פתחו איזה מתחם בג'בל מוקבר, ליד ארמון הנציב שם לבדיקת קורונה, כי מקודם כולם לא ידעו מה לעשות, וקופות חולים כאן בשכונה, לא מוכנים לקבל אלו שמרגישים כאילו, או שחושדים שיש להם את המחלה הזאת, הווירוס הזה, ופשוט לא מתארגנים נכון, לא מתארגנים טוב, בניגוד למקומות אחרים למשל, בצור בהר, אנשים תרגנו טוב יותר, גם במנהל הקהילתי שם, גם ברמה של החמולות שם, רמת הארגנות הייתה טובה מאוד, וזה משתנה משכונה לשכונה, אבל כאן בסוויה, הדבר השכיח שגם למרות הקורונה, המשטרה עדיין נכנסת לעשות סדר, לא סדר, לא יודע מה, והתושבים מרגישים מתוסכלים שהם חוטפים יותר כנסות משאר ה... בשאר התושבים במזרח ירושלים.
פשוט, וכל יום יש פעילות בכל שעות היום של המשטרה בכפר, וזה לא השתנה להערכתי בצל הקורונה, זה לא השתנה. זה אותם פעילות, אותם דברים, וגם מצד התושבים כאן, שהם גם מחזירים למשטרה אותו דבר. הקורונה לא מפריעה לשני צדדים, לצערי, זה מה שאני יכול להגיד בעניין הזה. בינתיים בוא נגיד ככה, אמנון. אני אשמח להתייחס לאחד ההערות, אם אפשר. בבקשה. לנושא של מינהל קהילתי בעיסאוויה, מקודם עכשיו יותר בנייה למינהל קהילתי בעיסאוויה, למעשה מדובר על קומפלקס שיכלול שלוש כיתות גן, שלוש כיתות... את יכולת להציג את עצמך? כן, מריאנה סיגלו קליין, המחלקה למדיניות תכנון בעיריית ירושלים, שרוב האנשים המחוברים, כולם מכירים אותי, אז בסדר. אז כפי שהתחלתי להגיד, מקודם יותר בנייה כרגע לתכנון גני ילדים, מעונות יום, לשכת רווחה, טיפת חלב ומתנס בעיסאוויה על אותו מגרש. אנחנו מקווים שגם נוכל לממש אותו. לדעתי, היתר בשלבים מאוד סופיים. אני מקווה שבהמשך גם נוכל לבנות את זה, אם מתאפשר לנו מהכספים של 3790, אבל אנחנו מודעים לבעיה של, של שיתוף הציבור, וגם לבעיה המשמעותית של לכידות חברתית בעיסאוויה. אני כן יכולה להגיד שבמקביל, האגף לתכנון העיר מקדם תוכנית מיתר מפורטת לשכונת עיסאוויה כולה, שיכלול גם מגורים ולא רק מבני ציבור. הנושא הזה מקודם כעת אצלנו, ואנחנו, בוא נגיד ככה, מקווים שבשנתיים הקרובות נוכל לסיים את זה, אבל מבחינת היתר, היתר דווקא בשלבים מאוד מתקדמים, היתר למתנס. אינשאללה, רק השאלה בדיוק... לא שומעים. אני אומר שהשאלה איך יתפקד המתנס בגלל השאלות שמוחמד דיבר עליהן קודם לכן, אתה צריך לחשוב... רק על המבנה הפיזי, אלא גם על, גם על התפקוד בסופו של דבר, אבל אני מעביר לאוסנת שביקשה לשאול משהו, כן, אוסנת? יש אוסנת? אוסנת באבלי? כן, אני... זה קצת סוטה מהרצף של השיחה, אז אם אתם רוצים להמשיך את, את רצף הדברים שנאמרו עד עכשיו, אז אני יכולה לחכות עוד כמה דקות. לא, פשוט... לא, דברי. אז רציתי לשתף, אני מנהלת תחום קיימות במנחי, והייתה פה קודם גם נז'לה מנהלת תוכנית הרטי ביטהימני, לדעתי נמצאת פה גם ליאנה שהיא מנהלת התוכנית מהצד של אגף חברה. התוכנית שלנו היא בעצם תוצר של, של החלטת ממשלה 2684, שעוסקת במרחב הציבורי, אנחנו עבדנו השנה בארבע שכונות, צורבה, אירום טובה, אבוטור ועיסאוויה, והתוכנית נגדעה ממש... לקראת ה-C, כלומר עכשיו בימים אלה היו אמורים להתרחש ארבעה ימי C, אחד בכל שכונה, כולל בעיסאוויה, צורבה ועוד בכל ארבע השכונות, שהילדים היו אמורים ממש לממש תוצרים שהם תכננו ביחד עם המורים. אנחנו כן היינו רוצים להמשיך את שתי השתלמויות המורים ושתי השתלמויות הגננות באופן מקוון לאחר חזרה מחופשת האביב, על מנת לאפשר למורים לקבל את הגמול. וכל התוכנית הזאת בעצם עובדת ממש באיזשהו מודל שכונתי, אני גם בקשר כמובן דוד מעורב ובקשר עם עמרי וכל המפקחים. פשוט חשוב לי ככה לשים את זה פה על השולחן, ואני מאוד אשמח לשיתוף פעולה ועזרה לממש את הדבר הזה, למרות שזה עוסק במרחב הציבורי, והמרחב הציבורי שלנו כיום די סגור, אבל כן חשוב לנו לאפשר לילדים שעשו תהליך מאוד מאוד יפה, לסיים אותו, להרגיש שהתהליך ממשיך ונסגר באיזשהו אופן ולא נקטע. אז זהו, ככה פשוט חשוב לי לשתף אתכם, ובבוא היום כשנחזור מחופשת האביב, אשמח מאוד לעזרה ולשיתופי פעולה מכל מי שככה זה רלוונטי פה מהקבוצה. אינשאללה, אוסנת. אז עדין, אני מבין שאתה נשמח לשמוע. כן, כן. ערב טוב לכולם. אני רציתי קודם כל להודות לצוות החינוך, גם ציון וגם דוד והצוותים שלהם בתוכנית החומש, כמובן שהשיתוף והפעילות נראית לעין באמת בתוך בתי הספר, וגם זה
דבר שבא לי לידי ביטוי גם מבחינת, תוך כדי המפגשים שהיו עם הקבוצה שלנו במרכז הבין תרבותי. אני רוצה פשוט לשאול שתי שאלות לגבי הפיילוט. קודם כל, השאלה הראשונה, לכמה זמן הפיילוט? האם זה לשנת הלימודים הבאה, למשך השנה, רק בצור בהר וג'בל מוקבר, ואז אנחנו נשארים עם שנה, נדמה לי, או שנתיים, האם זה יספיק הזמן שיהיה אפשרות להכניס שכונות אחרות. הצעה, אני לא יודע עד כמה זה אפשרי, הצעה היא בעצם לבנות אולי את הפיילוט בצורת אשכולות, יעני אשכול של דרום, שזה כולל סור בהר, בית צפאפא, ג'בל מוקבר, אפשר לצרף את זה גם רס אל עמוד, סילואן, אשכול מרכז, שזה יכלול הר הזיתים, שייח' ג'ראח, ואדי ג'וז, העיר העתיקה, וכמובן וגם עיסאוויה, ואשכול צפון, ואז כולם יכולים להוות, אני לא יודע אם לקרוא לזה פיילוט, אבל אפשר להכניס לזה גם את מה שציון הדגשת, וזה נכון, שיתוף של ועדי ההורים ושל צוותי בתי הספר עצמם, מנהלים וגם רכזי תחומים בתוך בתי הספר, שהם צוותים מעולים, יחד עם ועדי הורים. והשאלה השנייה שלי, או הבעה השנייה, לגבי כל העניין של תוכנית הבגרות. מה שהוכח בעצם בשנתיים, איך שתוכנית החומש עובדת בצורה ממש מתואמת, מותאמת, הייתי אומר, ובמקביל בכל הדרגים. יעני, רואים ממש מה שקורה ביסודי, מה שקורה בחטיבה, מה שקורה בתיכון, וגם ראינו מה שבשבוע שעבר עם אל-בשאר, בעצם, זאת אומרת, מה שקורה גם באוניברסיטאות, וזה מה שרואים תלמידים, רואים הורים, שבעצם יש שינוי. גם להזכיר את כל השינוי והבקשה שהייתה לגבי לעבוד בצורה פורמלית, זאת אומרת, בתוך שעות זמן הלימוד לגבי השפה העברית, לימוד השפה העברית, מעבר למה שיש. והדברים, אלה שני הדברים שרציתי פשוט להתייחס. תודה רבה, מאמצים מאוד כבירים, כל הכבוד לכם. תודה. דוד, ציון, אתם רוצים לענות לגבי העניין של הבחירה של השכונות, של המודל, ומה, איך, אם זה אמור להתקדם לשכונות נוספות? דוד איתנו? איפה הוא? אולי ירד. לדוד נגמרה בטריה, הוא מתאים. לא, דוד נעלם. אז אני אמלא את מקומו. בחרנו, האמת שהבחירה של ג'בל מוקבר וצור בהר הייתה במקומות שגם מאתגרים, אבל גם חשבנו שיש לנו סיכוי טוב להצליח. כאילו, ג'בל מוקבר מצד אחד קבוצה, שכונה שהיא עם אתגר מבחינת כל היחסים שלה עם נקרא לזה, עם השלטונות, עם ישראל, עם העירייה, הממשלה. מאידך, שכונה מאוד סגורה, מגובשת, יש מנהיגות ברורה, יש מנהלים טובים, מערכת חינוך לא רעה שם בכלל ברובה, זאת אומרת, זו הייתה הבחירה, צור בהר. בחרנו, שוב, גם דומה, ושכונה שיש בה הרבה מאוד בבתי ספר תוכנית ישראלית, אלה היו שני האלה. הכוונה היא בהחלט, קודם כל אני אומר, בואו אנחנו, את שני אלה אנחנו צריכים להתחיל ולהעמיק, בואו צריך להגיד, אנחנו רק בתחילת הדרך. אבל בהחלט כן, הכוונה... זאת אומרת, חמש שנים. אני אופטימי, הייתה פה שאלה איך תוכנית החומש מבטיחה המשך בר קיימה לאחר סיומה. שאלה מצוינת. הנחת העבודה שלנו שאם זה עובד טוב, ועוד פעם, לא יודע, אני לא יכולה להעיד על עצמנו, אבל אנחנו חושבים שזה עובד לא רע, אז אנחנו מאמינים שיהיה אחרי תוכנית החומש, תהיה תוכנית חומש ואפילו הרבה יותר גדולה בהיקפים שלה. כי אם יראו שזה נותן פירות וזה עובד וזה מייצר את מה שכיוון וכו'. חלק מהדברים, דרך אגב, הבר קיימה זה בעצם השינויים שעושים בתוך בתי הספר, בתהליכי הלמידה, במורים, בשיטות ההוראה, המון השקעה, היום יש השקעה פיזית. זה דברים שהם ברי קיימה, זה לא דברים שהם, אם עכשיו אנחנו מעבירים אינטרנט מהיר לכל בתי הספר, פסים כאלה רחבים, דרך אגב, תכף יש במזרח ירושלים יותר ממערב ירושלים, פייברים וכאלה,
זה דברים שישארו, זה לא דברים שאם מחר תוכנית החומש נגמרת. אם בונים היום בתי ספר עשרות גנים, זה דברים שישארו. החלק שאולי שאלת הקיימות שלו היא באמת סימן שאלה, זה כל ההשקעה בחינוך הבלתי פורמלי, שבאמת זה השקעות עתק. באמת, זו שאלה שהיום אי אפשר לראות מי נכנס בנעליים של תוכנית החומש בהפעלה של עשרות אלפי ילדים בשבוע. תודה רבה, תודה רבה. אפשר התייחסות קטנה? כן, בטח, אדם. אז לגבי השאלה של אבנר, אז באמת, אני חושבת ששני דברים הכי משמעותיים שאנחנו יכולים להשאיר אחרינו, אז אחד זה היום ההדרכה וההכשרה של הצוותים המקצועיים שתמשיך הלאה, ויש איזה ניסיון ליצור, להרחיב את השלב של מורי מורים, ועובדים על זה בפסגה מאוד מאוד חזק, זאת אומרת, ההכשרות הצוותים המקצועיים שימשיכו להכשיר הם בעצמם אחריהם צוותים מקצועיים, וגם הניסיון, למשל, במודל השכונתי, ליצור איזשהו מנגנון שיוצרים את המנגנון, מתניעים, ואז הוא ממשיך להתגלגל ולהפעיל את עצמו הלאה. לגבי השאלה של זדין עם המודל השכונתי, זאת אומרת, ג'אבל מקבר וצורבייר היו השנה, כאמור הייתה איזה התנאה של תהליך ביסאוויה, והרבה מאוד מנהלים קהילתיים ששמעו על היוזמה הזאת ועל המודל, פנו אלינו, ובעיקר לדוד, וביקשו גם כן לנסות להתחיל להניע איזשהו מהלך, אז כבר קיימנו איזה פגישות ראשוניות עם בית חנינה, עם אבוטור, וגם בבית צפף התחיל איזה משהו, אבל הכל מאוד ראשוני, בתקווה כן לפתוח בשנים הבאות כמה שיותר. צריך להגיד שהקפסיטי שלנו כצוותי חומש להפעיל את הדבר הזה היא גם מוגבלת, והרעיון היא להפעיל יותר מפקחים או אנשים בשטח, יכול להיות שבהמשך נצטרך להביא פרויקטור ספציפי לכל שכונה או משהו כזה. זה גם מחזיר אותי למה שמאיה שאלה מקודם על איך זה כל כך עובד טוב הקורונה. אנחנו כאילו צוות של אנשים שכל אחד עובד בפול פאוור בעבודה של שני אנשים ומתעסק עם כל כך הרבה דברים, ופתאום אנחנו שבועיים מתעסקים רק בקורונה, אז פתאום הדברים מתחילים לקרות כל כך מהר, כי יש את זה כל כך הרבה, גם תקציבים וגם כוח אדם. והיה לי עוד משהו להגיד בהקשר הזה, שכחתי. אפשר רגע? כן, מאיה. ראשית, זה נשמע מכולם שיש כאן תהליך חדש יחסית, עם תפיסה חדשה, עם סיכויי הצלחה מאוד גדולים. וגם באמת החשיבות להמשיך וכו'. צריך לחשוב, נראה לי מתוך הזכרה הזאת, שאחד הדברים שאולי יכול לעזור, זה היות ואתם מתחילים, זה שלבים די ראשונים של התהליך הזה, מהר להתחיל מחקר הערכה רצית, אבל מהתחלה, כי בדרך כלל מה שקורה, שמחקרי הערכה רציניים, אני אומרת לא רק מדדים, משהו שמלווה מקבלת החלטות, מתוכניות, מהשקעות, ואתם מדברים על מגוון מאוד גדול של תפיסות, ושל השקעות במגוון של תחומים, ואפילו למה בחרתם שכונה מסוימת, ואיך אתם היום חושבים שתמשיכו לשכונה הבאה, מחקר הערכה מלווה בתיעוד. אחד הדברים המאוד חשובים של מחקר הערכה זה תיעוד, ואם אפשר מהתחלה, ולא אחרי זה לבוא ולשאול, ותמיד יש את מה שזוכרים ומה שמצדיקים וכו', אני חושבת שזה יכול הפעם ממש לעזור ומש יותר מהר. יאללה, שהמכון ייקח על עצמו, סבבה. אני לא מנהלת את המכון, אבל זה ספציפי. מנהל המכון מקשיב, לא? כן, כן, אני חושב שכן. כן, כן, אבל טוב. עוד מישהו, מליחה, אולי דיווח מצפון העיר? אם היא שומעת, מליחה? שלום לכם, אתם שומעים אותי? כן, מליחה. כן, אמנון. שומעים טוב. אוקיי, אז דיווח מצפון העיר. זה קצת מסובך יותר בצפון העיר.
העניין הזה שאין מנהיגות ברירה, בנוסף לבעיה אפילו מסובכת יותר, שזה אין אכיפת חוק, בעידן הקורונה מתבטא בצורה מאוד לא, כאילו, אפשר לומר מדאיגה, כי למשל, זה שאנשים בכפר עקב, מה שקורה עכשיו, זה שהרשות הפלסטינית מתערבת במשרד הבריאות הפלסטיני, ואנשים עכשיו במצב של, אז מי האחראי עלינו עכשיו? לאיזה צד אנחנו הולכים? והאם זה כאילו צעד פוליטי, וזה אומר שאנחנו כבר חלק מהרשות הפלסטינית, ולא תחת האכיפה הישראלית והרשות וישראל בכלל, אז זה קצת בנוסף לכל הדאגה של התושבים לנושא הקורונה, יש להם גם את העניין של הפחד הפוליטי. שמענו לא מעט על אנשים, למשל, שעוזבים את הבתים שלהם בכפר עקב, במחנה הפליטים שועפאט, ונכנסים פנימה לתוך השכונה, שזה גם להתגורר כאילו אצל ההורים שלהם, התושבים הוותיקים, וזה מדאיג כי זה במנוגד לכל ההנחיות של משרד הבריאות להתרחק כמה שיותר מתושבים ותיקים. אז לאנשים בשכונות אלה יש להם בעיות רציניות יותר מנקודת המבט שלהם מאשר לדאוג, אם אנחנו עכשיו מדברים על הפורום שמדבר על חינוך, מלדאוג לזה שהילדים שלהם ממשיכים ללמוד מרחוק או לא. זה שהם עכשיו יש איום על תושבות קבע שלהם ועל הנגישות שלהם למערכת הבריאות במקרה שמישהו, מישהו מהמשפחה ידבק, אז זה משפיע לרע על היכולות של המשפחות, גם לעשות פוקס ולהתרכז בנושאים אחרים, כמו המשכיות בלימודים, ודאגה לשפיות של המשפחה והמצב הנפשי שלהם. אז הייתי אומרת שעם כל הבעיות שדיברנו עליהם, עליהם במזרח ירושלים בכלל, בשכונות מעבר לגדר, צפונה, בכפר עקב, זה אפילו יותר מסובך ומדאיג. תודה רבה למליחה, שהיא חוקרת במכון ירושלים, ועושה בשבילנו עבודה נהדרת. האם יש עוד, אנחנו ממש בשלוש דקות אחרונות, צריך לסיים בשבע, הערות אחרונות, אם יש עוד איזה דיווחים מהשטח, כן, אני רואה אבנר, בבקשה. אני ככה בהמשך למה שציון דיבר על השותפות ציבור, בנושא של בר קיימה, יכול להיות ציון שכדאי לעשות פיילוט בנושא שותפות ציבור. המורכבות היא ברורה, ותודה על התשובה הכנה, אבל יכול להיות שכן יש מקום לעשות גם פיילוט ולראות איך דבר כזה עובד. אני יודע בזמנו בצור בהר, לפני כמה שנים, הייתה ועדה תומכת בחינוך, שרכזה את כל הגופים בשכונה באמת סביב הסיפור הזה. והייתה מאוד אפקטיבית, וזה היה בזמנו קשה לעירייה, העירייה הייתה נגד זה. אבל עכשיו יכול להיות שעם כל השינוי שהתחלתם לעשות ולקדם, יכול להיות שיש פה תנאים שלים לקחת שכונה כזאת או אחרת, וכן ללכת איתה על שיתוף ציבור, כי אנשים מבינים גם את החשיבות של הלימוד בגרות, את העניין של להיכנס לעולם הפרנסה, אז יש פה אולי הזדמנות לחשוב שוב על הנושא. בעניין שיתוף ציבור, אני אגיד עוד הערה קטנה, משרד ירושלים, צריך להגיד, יש לו ממש מחלקה שלמה, או גוף שלה, אני לא יודעת לקרוא מחלקה. אני רציתי לחכות שיסיים להגיד, ואני... יאללה, הנה, אני שותק. יש גם גופים שיתוף ציבור, גם אגב שיתוף ציבור. אחד אחד, חבר'ה, אחד אחד. אחד אחד, אז באמת אנחנו, אחת מהזרועות ליישום מנגנון החלטת הממשלה אצלנו, זה בעצם יחידה די גדולה של שיתוף ציבור, שבעצם כל מהלך ומהלך שאנחנו עושים במסגרת ההחלטה, בין אם זה כבישים ותשתיות של ביוב ניקוז והכל, הצוות מלווה אותנו ומשקף לנו לאורך כל הדרך את צרכי הציבור.
אז גם בחינוך, גם בהשכלה גבוהה ניתן לראות את זה, וראינו דוגמה טובה לזה גם שבוע שעבר, באמת שזה התחיל מצורך שאלה הצוות שיתוף ציבור של התושבים שמתקשים למלא את התפסים לביטוח לאומי מסיבות שונות, גם מסיבות של בעיות אינטרנט וגם מסיבות רבות, ובאמצעות הצורך שהצוות שיקף לנו, אנחנו ביחד גיבשנו עם עוד שותפים כאן פתרון לדבר הזה. אז צוות שיתוף ציבור הוא פעיל, אני חושבת שגם יעידו משרד החינוך ומנחי שהם גם מרגישים היטב את הצוות שיתוף ציבור גם בתחום החינוך, הן אם זה בנושא של כיתות א' וצרכים של מנהלים ומורים ותלמידים, אז הנושא של שיתוף ציבור הוא די בטיפול, אבל כמו שציון אמר לפני כן, צריך להבדיל, כי לא בהכרח היעדים והצרכים שמגדיר הציבור, הוא בהכרח אותם היעדים שההחלטה מובילה. אז צריך לקחת את זה גם בחשבון. אז אני אומר, אולי אחת החוכמות זה לבחור את התחומים שבהם אפשר, שאיכשהו אפשר להגיע לאיזשהו מכנה משותף, למשל. הנושא של הבגרות הישראלית זה אחד הנושאים הקשים מבחינה הזאת. אבל אני רוצה להגיע לשניים אחרונים שביקשו רשות דיבור, וזה ליאנה, ואחר כך עומרי, ובזה אנחנו מסיימים. ליאנה, קודם כל. שלום לכולם. אני ליאנה נביל, מנהלת תוכניות קיימות אגף חברה, מזרח ירושלים. אז אני רוצה לשתף אתכם מה עשינו במצב הזה במזרח ירושלים, בנקודה שעצרנו את התוכניות שלנו בגלל המצב, החלפנו את הפעילים שלנו בתוכניות בארבע שכונות, אם טובה, צור באהר, אבו טור, ועדיין נג'לה נכנסת ללעיסאוויה, אני עדיין לא נכנסתי, אז החלפנו את הפעילים שלנו למתנדבים, ובעזרת הרווחה, אתמול קיבלנו למתנדבים שלנו אישור בטוח, לא זמני, לא לכמה שעות ביום, יש אישורים, כל אישור זה לא אותו דבר, אישורים אחרים, האישורים למתנדבים שלנו זה לכל היום, הם מפצים את ארוחת הצהריים לקשישים, למשפחות הרווחה, עוזרים למתנסים, גם מפצים תרופות למשפחות, יש להם צורך ומשהו כזה. אז החלפנו כל הבעלים שלנו למתנדבים. אז שמחתי לשתף אתכם מה אנחנו עושים גם. אז תודה רבה לכולם. תודה, תודה רבה ליאנה. אחרון חביב, עומרי, בבקשה. משהו קטן וקצר, לא בלי קשר ישיר לשיחה שלנו, אבל אנחנו מנסים לראות מאיפה אנחנו יכולים להביא בדרכים יצירתיות עוד ועוד משאבים לתוך מזרח ירושלים. נעלמת. שומעים אותי עכשיו? כן. מצוין. כן. אז אני כבר שולח קישור לאתר שמרכז את הקולות הקוראים הפתוחים של הביטוח הלאומי ושל כל המשרדים הממשלתיים. יש שם קולות קוראים שנפתחו במיוחד לקורונה ונסגרים עוד כמה ימים, אבל יש שם קולות קוראים לרשויות מקומיות, עמותות, מגזר שלישי ומשרדים ממשלתיים, שנסגרים בימים הקרובים גם, וגם בשבועות הקרובים, ויכולים להיות משאב זמין, אני חושב, אם נדע להגיש בצורה הנכונה, אנחנו נוכל לזכות בחלק מהקולות הקוראים האלה, כי הם באמת הזדמנות מצוינת, אז אני מוסיף פה, נראה לי יש כאן ערב רב של אנשים, וזאת הזדמנות טובה לשים את הדבר הזה לפני שאנחנו מעבדים את ההזדמנות הזאת. ועוד קישור, אולי לטווח ארוך יותר, זה ריכוז של כל התקציבים שבתת ניצול, של המשרדים הממשלתיים, וזה גם סעיפי תקציב שאנחנו נוכל, זה קצת יותר מורכב, כי זה לא קולות קוראים, אבל זה סעיפים בתת ניצול בשלוש שנים האחרונות, שנוכל ספציפית לתקוף אותם,
לקראת שנת הלימודים הבאה. אז זהו, נראה לי פשוט זה פורום רחב וטוב שכדאי להפיץ את הבשורה. מצוין, עמרי, זה באמת מה שהחיבורים האלה מאפשרים לעשות, ואני שמח מאוד על כל החיבורים שנוצרו כאן, כן, ושוב, בבחינה הזאת הצלחנו לאסוף הרבה יותר אנשים מאשר אנחנו מצליחים, למרות הכיבוד, לאסוף במכון ירושלים. ואנחנו מאוד מקווים להמשיך מיד בפעילות אחרי פסח, אם בדרך הווירטואלית הזאת, ואם אינשאללה בעזרת השם, גם במפגשים במכון ירושלים, לפי התחומים השונים, ואני מודה מאוד מאוד לכולכם על ההשתתפות, ומודה מאוד לקרן נאומן ולאפרת שארגנה אותנו כל כך טוב, ותודה רבה ולהתראות ושיהיה טוב. תודה רבה.